שלום לכם, זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו היום מהעמדה בתל אביב. שלום ליאור רוטברט. שלום רב. מה נשמע? נהדר, איך את? רוני רימון, שלום. מצוין. מה קורה? הרוב טוב. בחירות, עניינים? נחמד. נחמד, תכף נרד לפרטים. ליאור, תן לי תובנה שלך עד רגע זה, אנחנו 16 יום לבחירות. היום הרגשתי שמתחיל להתחמם. הבחירות היו מנומנמות לגמרי, עברתי בכל הצמתים לכאן, אנשים נמצאים, שלטים, צבעוני. יש תחושה שהמערכת מתחילה להתחמם, עד עכשיו הייתה עייפות רבה. אתה יודע למה? שתפי אותי. כי נתניהו פתח מבירים. אוקיי. כשנתניהו פותח מבירים, זה הסימן שהמערכת בחירות החלה. בסדר, גם לנתניהו יש את התקציב הכי גדול לבחירות האלה, צריך לזכור, כן. ולכן יש לו את היכולת להראות הכי הרבה נוכחות בשטח, אבל אנחנו רואים במפלגות אחרות, לא להאמין. בתל אביב יש אפילו מפלגות כמו יש עתיד, כמו כחול לבן, כמו ליברמן. יש עתיד נמצאים, כי אני לא רואה אותה. זה לא להאמין, זה לא להאמין. אז הם נמצאים בשטח, אבל לא יתראי, אני משתף אותך. יאיר כן. לפיד התראיין היום ליונית לוי בוועידת המשפיעים. ראיתי את הרעיון המצוחקק הזה שם, אפילו כותרות, אולי כותרת קטנה יצאה משם שבנט וגדעון שר בבוא היום ישבו במשותפת אם צריך. זה לשיטתו של לפיד. אני לא מאמין שאפשר לתת רעיון מחבק יותר ממה שיונית נתנה לראש הממשלה. אז כנראה שלא ראינו אותו רעיון עם לפיד. לא, אני לא... זה היה מאוד מחבק. אוקיי. זה אפילו, אתה יודע, מחבק באותה מידה. חיפשתי שתקשה עליו קצת, לא מצאתי, לא מצאתי. רוני, תובנה שלך, תכף ניכנס לפרטים, דברים של אורוביץ אתמול, שקצת משנה האסטרטגיה אולי, אבל ההיעלמות של לפיד היא מוזרה, או שהיא טקטית הכי נכונה לו? תקשיבי, במבחן התוצאה, יש אדם אחד שעושה שני קמפיינים, קוראים לו נתניהו. Mm-hmm. עושה קמפיין אחד לטובת הליכוד, mm-hmm. וקמפיין נוסף לטובתו של יאיר לפיד. כן. אז למה יאיר לפיד צריך לטרוח כשראש הממשלה עושה לו את הקמפיין? עובדה שהוא לא עושה כלום, והיום כבר היו לו בסקר 20 מנדטים. אבל תכף נדבר על הסקרים, אבל אם לפיד עכשיו יצא לשטח ויעיר את השטח, הוא יכול גם להגיע ל-25 מנדטים. בוא נגיד ככה, יש סיכוי שזה יקרה. בוא נשאל ככה, הוא רוצה להגיע ל-25 מנדטים? אני חושב שכן. באמת? אני חושב שכן. בוא נגיד ככה, הוא לא היה רוצה שזה יהיה על חשבון מרץ, אבל על חשבון כל אחד מהמפלגות האחרות שנמצאות אצלו, נקרא לזה בגוש של רק לא ביבי, בפירוש, משום שככל שהוא יותר גדול, לא תהיה יותר שאלה מי המועמד שאליו צריכים להתחבר. זאת אומרת, אם הוא יהיה 25 מנדטים, וגדעון ירד, ובנט ירד, יותר הם לא יוכלו להגיד, אנחנו לא רוצים לשבת אצלו וכו'. הרי ברור שהמקטע הזה, של, או האגף הזה של רק לא ביבי, צריך להתאחד סביב מועמד אחד שימליצו עליו בפני הנשיא, שאם לא כן, ברור שהמחנה השני ימליץ כולו על נתניהו, ואז יהיה מצב שבו נתניהו יקבל את המפתחות להרכבת הממשלה. אני לא יודע אם הוא יצליח, אבל לפחות המאבק כרגע, מי יקבל את המפתחות להרכבת הממשלה. ולכן, לפי דעתי, האינטרס של יאיר לפיד זה לגדול בעוד כמה מנדטים, כדי שלא תהיה שאלה שכולם צריכים להתחבר אליו. זה לא אומר שהוא יהיה בסוף ראש הממשלה היחיד. אבל לפחות ייתנו לו את המפתח להרכיב את הממשלה. טוב, אני חולקת עליך, ליאור, מה אתה חושב? אני חושב שיאיר לפיד נוהג באחריות. הוא עושה את מה שנתניהו עושה לגוש הימין. יאיר לפיד רוצה לעלות ל-25 מנדטים. אז התשובה שלי היא כן ולא. ולמה? מכיוון שיאיר לפיד נוהג באחריות והוא מבין שאם הוא יפגע במרץ, אם הוא יפגע במפלגת העבודה, הן עלולות שלא לעבור את אחוז החסימה. והוא לא רוצה שהדבר הזה יתרחש. אפילו כחול לבן הוא נזהר בהם, כי גם הם עלולים שלא לעבור את אחוז החסימה. אגב, עוד דבר שהוא אמר היום ברעיון, שהוא כבר לא מבקש מגנץ לפרוש. יאיר לפיד מתנהג באחריות מאוד גדולה כלפי המחנה שלו, הוא משדר את הבגרות הזאת, את מי שדואג לכולם. אגב, זאת תמונת המראה של נתניהו, שדאג לאיחוד של סמוטריץ' ובן גביר, והוא מבין שאם הוא לא ינהג בצורה הזו, אז הגוש שלו עלול להיפגע, ואז לא שווים לו 25 מנדטים, אם בסופו של דבר לגוש יהיו הרבה פחות. זה נכון, גם ב-35 הוא לא הקים ממשלה. נכון, אז אני חושב שהסיטואציה הזאת היא סיטואציה שהיא הרבה יותר נכונה לו גם בתדמית. אני מסכים עם רוני שאין צורך בקמפיין של יאיר לפיד, הרבה יותר טוב שמדברים עליך ממה שאתה מדבר, כן, כי בשבוע שעבר אני חושב שנתניהו,
נתניהו שהוא הגאון הפוליטי, הקמפיינר האולטימטיבי במדינת ישראל. אני חושב שהוא עשה כמה שגיאות בשבוע שעבר בזה שהוא היה קיצוני מדי ובוטה מדי. אז זה מדהים, כי לפיד יודע שאחוזי ההצבעה בשמאל הם גבוהים לעומת במעוזי הליכוד, ימין, שהם נמוכים יותר. בעיקר הליכוד, אגב. כן, בעיקר הליכוד. הוא מבין שאם הוא ילך ראש בראש עם, זאת אומרת שאם לפיד יחזיר אש לנתניהו, הוא ילך איתו ראש בראש, הוא יקפיץ בעצם מצביעי הליכוד, ולכן הוא מעדיף לשמור על דממה. זה פשוט מדהים. זה, אני חושבת, אולי זה קצת דומה לביידן וטראמפ. טיפה אולי שגם ביידן ניסה לא להופיע וכולי, כדי תראה, אני רוצה שוב להגיד שבעצם כשהולך לך, אתה לא צריך לחפש את הסיבות למה הולך לך. הולך לך, אתה יודע למה זה, בגדול אנחנו יודעים למה זה הולך, כי ביבי עשה לו את הקמפיין. מה גם שאני חושב שהרבה מאוד אנשים שהם באזור המחייה של יאיר לפיד, כלומר מרכז ונניח אפילו מרכז שמאל, לא רוצים ללכת ולהצביע לגדעון, ואנחנו נראה את זה לאט לאט, והוא נמצא שם. והוא, דרך אגב, גם אם הוא לא יעשה כלום, מספר המנדנטים שלו יגדל, משום שאנשים יגידו, הוא המועמד, זה שיכול להתנגח מול נתניהו, אנחנו ניתן לו את הכוח. יאיר הצליח לעשות דבר אחד שהוא ברור, הוא הצליח לרכוש אמינות בקרב המצביעים שלו. יש לו אמון מאוד מאוד גבוה בזה שהוא לא יישב עם נתניהו. מה שאצל בנט למשל לא מאמינים. אצל גדעון סער זה אולי עוד בסימן שאלה. אבל בכחול לבן בטח ובטח לא מאמינים. לכן ליאיר לפיד יש אמון מאוד גבוה, וזה בהחלט גורם לו להתחזקות. טוב, בואו נראה את הדברים של אורוביץ מאמש. הוא מתייחס לחקירה בהג, ומיד נמשיך לדון גם במרץ. אז אני בעד לשתף פעולה עם בית הדין, ולא לנסות לנגיח את בית הדין. מה דעתך על ההחלטה? לא מה צריך לעשות. מה דעתך על ההחלטה שלהם? אני חושב שלהחלטה הזאת היה מקום. לצערי, אני אומר את זה בצער גדול, להחלטה הזאת היה מקום. אני לא רוצה שישראל תעמוד במצבים האלה. אני לא רוצה שיגישו נגד ישראל הליכים בכל מיני בתי משפט. אבל ישראל גם צריכה לשאול את עצמה, מה היא עושה כדי למנוע את זה? אתה חושב שישראל לא הייתה צריכה להתגונן בצוק איתן? לא, אני חושב שלמשל ישראל לא הייתה צריכה לבנות התנחלויות כמו שהיא בונה. ההתנחלויות עושים בצד. אני שואלת על טילים שנורים מעזה, או צעדות על הגדר. אבל על זה גם ההחלטה בהג, על ההתנחלויות. כן, ליאור, מה אתה אומר? מה יש לומר על ניצן הורוביץ? אני אגיד ככה. זה הסקשן לא שלי, אתם יודעים, אני מובכת בכל מקרה. אז אני אגיד ככה, אני משער שזאת לא הייתה פליטת פה, אני משער שניצן הורוביץ בא במטרה לבדל את עצמו ממפלגת העבודה. לי באופן אישי, כמי שעדיין עושה שירות מילואים, זה מאוד מפריע, הסוג ההתבטאות הזאת. מלחמה וקרבות הם אף פעם לא יכולים להיות מוסריים, וצהל לא יכול להיות צבא מוסרי, אבל בתוך המגבלות הוא הצבא הכי מוסרי שהוא יכול להיות. אנחנו יודעים שבצהל מקפידים מאוד על קטנה כחמורה, בוודאי שנעשות פה ושם תקלות, אבל ביחס למה שקורה במקומות אחרים בעולם, המצב אצלנו נהדר, לפעמים אפילו בחייהם של אנשים שלנו אנחנו משלמים בעניין הזה. אני חושב שניצן הורוביץ עשה טעות קשה באמירה הזאת, כי הקונצנזוס הישראלי הוא חד משמעי, והוא מתנגד לכל עניין החקירה, למשמעות של החקירה, וגם לעצם זה שמתבצעים כאן פשעים מכוונים. הוא לא צריך את הקונצנזוס, הוא צריך את המנדט וחצי שיש לו בתל אביב ובאזור. לא, וגם של ערבים. וגם של ערבים. הוא לא מחפש רק את רמת השרון, הוא מחפש גם, הם יש להם שניים, במקום רביעי וחמישי, והם יכולים להביא אותם. אני יכול להגיד לך, בתור תושב רמת השרון, שאני פעם ראשונה בחיים שלי, כתבתי למי אני לא אצביע, ואני לא אצביע למרץ. אבל אני כן חושב ש, ואני גם פרסמתי פוסט שהכותרת שלו זה להציל את מרץ, כי אני חושב שזאת מפלגה שראויה, למרות שלא מסכים לאמירה של ניצן הורוביץ ולהרבה דברים שהם עושים. תגיד, באמת נבחר ציבור ראוי שהוא יגיד את הדברים האלה? נבחר אבל ציבור יהודי מגדיר את עצמו ציוני? לא, אני אגיד לך משהו. אנחנו הרי פה על תקן של פרשנים פוליטיים. כן. ולכן, אני לא בעניין של לומר את דעתי, האם כן או לא ראוי לומר את הדברים האלה. אני מתנגד לדברים האלה, התנגדות חריפה ביותר. לא, את שאלת אם זה ראוי שהוא יגיד. לכל אחד מותר לומר כל מה שהוא רוצה, גם אם זה לא מוצא חן בעינינו. מה שאני חושב, אני מקווה בשבילם שהם בדקו את זה. זה שזה היה מכוון, זה ברור לי.
כן. חד משמעית. אני חושב שליאור צודק, הוא רצה לבדל את עצמו ממפלגת העבודה, כי זה בעצם שתי מפלגות זהות עד עכשיו, כן? בעיקר אחרי מה שאני מכנה ג'יימס בונדה, 007, של מפלגת העבודה. כן. אני חושב שהוא הצליח לבדל את עצמו ממפלגת העבודה. אני לא יודע כמה מבוחרי מרץ המסורתיים אוהבים את מה שהוא אומר. Okay, עכשיו, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. יש לי הפתעונת בשבילכם. ביום רביעי האחרון התראיין אצלי עיסאווי פריג'. שעה לפני הרעיון התקבלה אותה החלטה לפתוח בחקירה נגד ישראל. בוא נראה את הדברים שאמר עיסאווי פריג'. תשמע, אני מאתגר אותו. קודם כל, לפני כשעה התקבלה הודעה שבית הדין הפלילי הבינלאומי יפתח בחקירה רשמית ויבדוק האם ישראל ביצע פשעים, ככה הם מגדירים את זה, בשטחים הפלסטינים. מה דעתך בעניין הזה? טוב, אני נגד ההחלטה הזו, זה דבר ברור מאליו, אבל בואו נחזור למציאות ונהיה כנים עם עצמנו. האמת שזו המציאות. האם אנחנו... לא, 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 המציאות לא, לא ככה. המציאות שיש התנחלויות ומדינת ישראל גורלת את, את, את גורלה בתוך ההתנחלויות. טוב, אני מגנה, זה ברור מאליו, אומר עיסאווי פריג', זה לפני תיאום העמדות בתוך מפלגת מרץ כנראה. הוא לא עשה סקר לפני האמירה הזאת, כי זה היה שעה. הפתעתי אותו. זה הפתעת אותו, כן. אני מאוד מאוד מקווה תראה, אנחנו צוחקים, אבל בשביל הציבור, אתה יודע, זה הזוי. חבר כנסת המועמד דווקא מהחברה הערבית אומר שזה ברור מאליו שהוא מגנה. אני מתייחס רק לצד הפוליטי. אנחנו פרציניים. רק לצד של המנדטים, אוקיי? אני מאוד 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 מקווה, זאת האמירה של ניצן הורוביץ שהיא קשה מאוד, ואני ממש לא אוהב אותה. אני מקווה בשבילו, כי אני רוצה שהוא יהיה בכנסת למרות האמירה הזאת, כי יש להם הרבה דברים טובים למפלגת מרץ. אני חושב שמה שנקרא מוטב, שהם בדקו את זה היטב, שזה מה שיביא להם חלק מהבוחרים של מפלגת העבודה בחזרה הביתה. התייחסו אותו שנמשיך הלאה. לא, זה מקסים שעיסאווי פריג' ויאיר גולן באותה עמדה כנגד החקירה שבהג. הבנתי שיאיר גולן גם... לא, יאיר גולן נגד החקירה חד משמעית, הוא אלוף, הוא אחד שהשתתף בפשעי המלחמה במרכאות כפולות ומכופלות, כמובן, שללא כאלה... אני מת שאיזשהו עיתונאי ישאל את מספר 7 במפלגת העבודה, מה דעתה? היא לדעתי לא מתראיינת, אבל בסדר. לא, לא. אבתיסאם מראענה באותו מצב כמו של אוסנה. יש לך יתרון עליי. אני ניסיתי לשנן, בסוף נשארתי פה כולם ממספר 7. אתמול מתראיינת שקד, אחרי האמירות של הורוביץ, והיא אומרת לא נשב במפלגת מרץ. מיד, גם ימינה וגם תקווה חדשה, הילד שקד וגדעון סער, כל אחד מהם אומר, אנחנו לא נשב עם מרץ. מה הם אומרים לימין שלהם החזק? אנחנו לא ממצמצים, אנחנו חזקים, אנחנו הימין, על מלא אין ימין אחר. אני מבולבלת, תראה איך אני מבולבלת. מפלגת ימינה רק לפני חודש אמרה, לא פוסלים, פחות מחודש. לא, אבל זה שונה. לא פוסלים את מרץ. אבל השתנו הנסיבות, סליחה. לא. שהילד שקד לא ידע מה האידיאולוגיה של ניצן הורוביץ. ושל עיסאווי פריג'. יש הבדל, אבל... יש הבדל. אבל עיסאווי פריג' כאן אין לנו בעיה עם האידיאולוגיה שלו, כרגע אמרנו. אנחנו, יש לנו בעיה... אם אני ראינו אותו עכשיו, הוא יגיד דברים אולי... אבל... אני לא משוכנע שזה, אבל למה אנחנו מפקפקים בו? כרגע השתנו נסיבות... אני שואלת על ימינה. כי יוצאים כל מיני פרסומים, תדרוכים, בסוף השבוע האחרון, שיש איזושהי מפלגת, ממשלת פנטזיה של בנט. ובנט מפנטז על איזושהי ממשלה עם החרדים, ויש עתיד ותקווה חדשה וכחול לבן בלי סמוטריץ' כי יאיר לפיד מתנגד לסמוטריץ' ובלי מרץ. אז עכשיו זה מסתדר להם בתבנית הזאת שהם מנסים לייצר. 100%. אני מפנטז עוד לצמוח ולגבוה ולהגיע למטר 85 ולשחק כדורסל. יש לי תחושה שהסיכויים הם באותה רמה. הדברים האלה לא יקרו. בנט מאוד מאוד לחוץ מזה שהמצביעים שלו מזהים אותו כמי שהולך לשבת תחת ביבי, והוא יודע שיש לו את השניים, שלושה מנדטים הפריחים שעוד עלולים לברוח ממנו, ולכן הוא מנסה להיות ימין כמה שיותר מהר, כמה שיותר חזק, כדי שאנשים יבינו שהוא לא הולך לשחק עם הדברים האלה. רוני, סיכום שלך לפני שנפרדים? אני חושב, בסיכומו של דבר, שהמפלגות האלה... גם ימינה וגם סער עשו נכון כשהם התנערו מהדברים והם אמרו, וגם ימינה, כן, שהדברים של ניצן הורוביץ גורמים לזה שהם הכריזו שהם לא ישבו איתו בממשלה. להערכתי, אם מחברים את כל החרמות, אז אנחנו הולכים לבחירות נוספות. כן, אבל תראה איזה דבר.
בעניין של הורוביץ, אתם אומרים לי, זה פוליטי לחלוטין, יש פה אינטרס פוליטי. בעניין של ימינה, אתם לא אומרים לי, זה פוליטי, אתם אומרים לי, זה אידיאולוגיה. זה ברור שלא, אני בלשון המשפטנים, מעיין את כל העניין האידיאולוגיה, אני לא מאמין בכלל בקיומה של אידיאולוגיה במערכת בחירות. הכל זה אינטרסים פוליטיים, כל אחד יגיד את מה שהוא חושב שיביא לו יותר קולות. ובין זה לבין האידיאולוגיה לא חייב להיות קשר מוחלט. וזה מה שמדריך את הפוליטיקאים. לבנט יש הרבה יותר אינטרס שביבי יהיה ראש ממשלה מאשר שגדעון סער, כי גדעון סער יש את הסיכוי שיהיה לשתי קדנציות, ולכן רוב הסיכויים לדעתי שהוא דווקא כן ייתן לביבי את המנדט, זה דבר אחד. והדבר השני שרוני אמר והוא מאוד מאוד חשוב ועוד לא התייחסנו אליו, זה הסיכוי הגבוה מאוד לבחירות חמישיות. הציבור מקבל את זה בשוויון נפש. פרופסור קאט כבר ממתין, אנחנו נמשיך לדבר. אני אעשה לו את הפתיח. כן, אנחנו נמשיך לדבר על זה. רוני okay. רימון, תודה רבה. תודה רבה. תודה לך, רוני. לעמדה מפוארת. ושאמרת שאתה רוצה את מרץ, אבל קראת לא להצביע להם. זה גם אני מברך אותך. נכון. טוב, ליאור, אני רוצה ככה לסגור את הנושא הזה בכל זאת עם ימינה, כי משהו פה מפריע לי. דיברנו על לפיד ודיברנו על ימינה. לפיד רוצה את ימינה. גדולים כדי שיהיה מספיק אומץ לשבת איתו, או ורוצה לשמור עליהם שלא יהיו קטנים כדי שלא ילכו בסוף לנתניהו. זו הגישה? לא, הוא רוצה אותם גדולים אבל לא גדולים מדי. כי ולא בנט, קטנים מדי. נכון. בנט אם יהיה גדול מדי, גם הדרישות שלו יהיו בהתאם, זה דבר אחד. אבל הדבר השני, הוא יכול לתת ממשלה בהרבה יותר קלות לנתניהו, ולהבטיח לעצמו סוג של רוטציה, או בחירות אחר כך, בזה שהוא יבטיח שנתניהו יהיה עם קדנציה האחרונה, עוד אלף ואחד דברים. לכן אני חושב שהסיכוי לזה הוא נמוך, מה שכן כולם מזהים, וזה פרופסור קץ בטח יוכל לענות לנו בעוד רגע, זה התייחסות אל החרדים. כל הפרסומים של ועדות החריגים, כל היחס לכל מה שהיה באכיפה הבררנית במהלך הסגרים, מביא לסיטואציה של ליברמן מתחזק, לפיד מתחזק, וסער וימינה מזהים את זה. אתה לוקח אותי למקום מדהים, כי אני לא מאמינה באכיפה בררנית, אני מאמינה שיש פה גוף שקוראים לו התקשורת הישראלית, שהוא חלק מקמפיין הבחירות הזה. אבל רגע, אבל את רואה, אני ראיתי את השדיר של יאיר שרקי, שהוא לא השמאלני הכי קיצוני שפגשתי בימי חיי, שמראה שמראה, השמאלני קטן, לא השמאלני הכי גדול. לא קשור ימין שמאל. ברגע שאתה חלק מחדש 12, אני לוקח את הכל בביקורת. תראי, קודם כל אני נגד הכללות. נגד תל אביבים, נגד חילונים, נגד חרדים. לא דיברתי על שמאל ימין, דיברתי על משהו ששולל בתקשורת. אם מראים שתלמודי תורה פעם אחר פעם פותחים את שעריהם ונכנסים עשרות ילדים ולומדים כרגיל, כנראה, והמשטרה אומרת, זה בסדר, תשאיר להם ללמוד כמו שהם רוצים, כנראה שיש כאן בעיה. אולי זה מקרה אחד. מה שמדהים זה שאני רואה הפגנות, ואת ההפגנות הן מוכשרות על ידי החוק. על ידי היועץ המשפטי לממשלה. פרופסור יצחק כץ, מאגר מוחות, מה שלומך? שלום, שלום, ערב טוב, ערב טוב. יופי, נחמד להתארח כאן. כן, איזה נחמד, יש אוויר, אנשים כבר בחוץ, מרגישים את ההתארח. תודה רבה שהתאמת את החולצה שלך שלנו, אתה... או שלהפך. או שלהפך, גם נכון. פרופסור קץ, מה אתה רואה שונה במערכת הבחירות הזו משלוש המערכות הבחירות שקדמו להן? שקדמו לה. תראי, המערכת לא מתכנסת לקראת הכרעה סופית עדיין. זאת אומרת, בדרך כלל באמת ב-D-Day, ב-Money Time, התוצאות מאוד ברורות, למעט הפתעות שמתרחשות, כמו מפלגת הגמלאים המפורסמת, ממש ביום הבחירות. כי יש אחוז שמתלבט, בטח הצעירים שמחליטים בבוקרו של יום למי להצביע, ואז צומחת איזושהי מפלגת אווירה כזאת או אחרת. אז למעט תופעות יוצאות דופן כאלה, אנחנו אמורים כבר לראות התכנסות והכרעה מאוד ברורה. וכרגע אנחנו רואים שאין הכרעה, אף אחד לא יכול להרכיב ממשלה, אף אחד לא יכול להגיע ליעד המינימלי הנחשף. כן, זה קצת משוגע לדבר על יעד נחשף 61 בסך הכל מנדטים, זה ממשלה מאוד רעועה, אבל אף אחד גם לא מגיע כרגע ליעד הזה, ולכן, כמו שליאור אמר מקודם, ורבים אחרים אומרים, ייתכן שבאמת לא תהיה הכרעה גם ביום הבחירות, ונאלץ לצערנו להידרדר למערכת נוספת. כסוקר אני לא מלין על כך, אבל זו המצב. הנה, מערכת נוספת. הנה, הוא מפחיד את הצופים שלי ואותי ביחד. בוא נדבר על הפריחות של המצביעים. בואי נגיד ככה, אצל נתניהו מה הפריחות, אצל הליכוד מה הפריחות? תראי, כשמדברים על פריחות, אני לא רוצה שוב להלעות כאן במספרים, בנתונים סטטיסטיים. דווקא אני רוצה לשמוע את האחוזים, זה מסקרן אותי. כן, אני אגיד לזה עוד שנייה, ברשותך. מדובר בפריחות, המושג
המיצג הוא מאוד מורכב. זה גם מצד אחד, יש שם שלושה פרמטרים שונים שמעידים על פריחות. האחד, זה מי שהצביע למשל לליכוד בעבר, האם הוא גם מתכוון להצביע לליכוד הפעם. כן. בעבר אני מדבר בחירות אחרונות, ולא לפני, לא במהפך של 77. כן. זה היה לא מזמן. אז פה אנחנו מדברים על פחות מ-70%, אם רצית מספרים, ממי שהצביע בבחירות האחרונות לליכוד, שאומר אני ב-100% מצביע גם עכשיו לליכוד. זה כבר מעיד על כך, ההוכחה המתמטית הפשוטה היא, אין לליכוד לא 34, לא 40 ולא שום דבר דומה, יש לה בין 28 ל-30. אז זה ממד אחד של פריחות. הממד השני של פריחות זה אלה שאומרים, אני מתכוון בוודאות לבוא ולהצביע. כי רבים מהמתלבטים, את יודעת, מתלבטים ממך לבוא להצביע. מנוכרים ואדישים ומה כבר יכול לשנות, ואולי שמיים נפתחים לטוס לטורקיה או בורגס, ולא יודע איפה טסים היום. זאת אומרת, גם זה אטרקטיבי, את יודעת. נתניהו פתח את השמיים כי הוא יודע מי טס ראשון. כן. והממד השלישי של הפריחות, זה מה שאנחנו קוראים, עד כמה הבוחר בטוח בהצבעתו. הוא אומר בסקר, אני מצביע ליכוד, התחלנו עם הדוגמה הזאת של הליכוד, ואתה שואל את השאלת המשך, עד כמה אתה בטוח שתצביע באמת לליכוד, ופה אנחנו רואים גם כן צניחה. עכשיו, זה לא צניחה, כמו שאמרתי מקודם, מ-100% ל-70%, זו צניחה של ל-90-92%. ואת מי שכבר החליט ליכוד, יישאר ליכוד. אוקיי, אבל אתה מסכים איתי שיש, וליאור, אם אתה חולק עליי, אתה מסכים איתי שיש את העניין הזה שמי שמצביע ליכוד הולך עם ההצבעה שלו, אמרת נתון, שזור ה-90, אני מכירה 80 ומשהו, אתה אומר 90? כן, סביב ה-90, אפילו 92, כן. אז מי שהולך ליכוד מצביע ליכוד, אבל יש את ה... אתה יודע, מי שהלך למפלגות הימין האחרות, והמפלגה של שר והמפלגה של בנט זה מפלגה בלי בייס מוצק. אולי קצת משהו שקשור לבית היהודי, יש להם שם בייס, אבל באופן עקרוני אין שם בייס מוצק. יש המון מצביעים שברגע האמת, ביום הבוחר, ישנו את החלטתם. וכמה אנחנו מדברים באחוזים? התופעה כאן של קניבליזם שמוכרת מעולם השיווק, אבל גם מעולם השיווק הפוליטי, היא קוראת, היא מתרחשת באמת לנגד עינינו בתוך המחנה הימין. ראינו זליגה מאוד גדולה בשבועות האחרונים, אם דיברנו על פריחות, בין האלה שמצביעים לישראל ביתנו לבין גדעון סער. והיא כמעט נעלמה. מ-30-40% ירד ל-10%. זאת אומרת, יש התכנסות מסוימת, אבל אין עדיין הכרעה, כמו שאמרנו. אז יש כאן תחרות פנימית בתוך הגוש, אין ספק. היא הולכת ומצטמצמת בממדים שלה, אבל עדיין נפלגה כמו הליכוד, רק 70% מאלה שהצביעו בעבר יצביעו הפעם, ובימינה, אנחנו נשארים עדיין בצד של במחנה הימני, בגוש הימני, המצב יותר גרוע מבחינתו של בנט, כשם רק כ-50% אומרים, אני מתכוון להצביע שוב ימינה. אז ליגה היא לסמוטריץ' למקומות אחרים. אוקיי, פרופסור קאט, שתי שאלות קצרות. אחד, יערה, לפני השידור, אני תופס אותה רועדת, חרדה. מה קרה? אני חוששת שמרץ כחול לבן או מפלגת העבודה, אחת מהן, לא תעבורנו את אחוז החסימה. האם אתה יכול להרגיע אותה שבאמת יהיה מעבר של שלושת המפלגות האלה? הגוואלד של מרץ, האם הוא יצליח? אני יכול, שוב, הקלישה הרגילה שגם אני אשתמש בה כסוקר, וגם הקולגות שלי הסוקרים משתמשים בה, היא שהסקרים מצלמים תמונת מצב של היום, אתמול, מקסימום לפני שעה, ולא יותר מזה. אז קשה לנו לנבא את העתיד, בקושי את העבר אנחנו יודעים לנבא. ולכן, כרגע, תמונת המצב היא שיש כאן בין 4-5 מפלגות שהן מתנדנדות. ולגבי אחוזי ההצבעה? האם אתה מאמין שאחוזי הצבעה היו כל כך גבוהים כמו שהיו בפעם הקודמת, או שאנחנו נראה איזושהי לאות ונפילה מבחינת ההתלהבות של אנשים להגיע לקלפי? כמובן קורונה, בוודאי. יש המגזר הערבי כמובן, ערבי ישראלי, אנחנו רואים שישנה ירידה ברורה. ברגע שהיה שם ייחוד כוחות תחת המשותפת, אז הייתה אופוריה, מיני אופוריה. רבים מהם אומרים שהם לא באים, הם לא מתכוונים לבוא להצביע. עכשיו, יהיו גם כאלה שאפילו המפלגה של הכלכלית החדשה, שזה ליחה. שאמנם זה לא עשרות מנדטים, זה מנדטים בודדים, אבל האנשים שם שהתכוונו להצביע לזליחה, יישארו בבית, חלקם. זאת אומרת, האחוזים לכן אני צופה שהם לא יעלו, הם ירדו, אלא אם כן באמת הקמפיינר כמו נתניהו, קמפיינים אחרים, יצליחו להדליק בדקה האחרונה את המערכת. כרגע זה לא תגיד, מה נמצא. אנחנו רואים בנתונים בהתאמה לראשות ממשלה? למשל של שר ושל בנט שעוברים בין האולפנים ובכל מקום מכריזים שהם יהיו ראשי ממשלה? יש כאן פער גדול, קבוע. שוב, חצי הקוס המלאה וחצי הקוס הריקה מצד אחד, וחצי הקוס המלאה מבחינת נתניהו, אז הפער נשמר. של כ-20% לפחות,
כל הזמן. מצד שני, מדברים גם על חצי הכוס הריקה, זה לא שבנימין נתניהו 60 או 70 או 80 אחוז רואים בו את המועמד המתאים לראשות הממשלה. עדיין יש מחנה ענק וגדול שלא רואה בו את המועמד. אבל כאשר מביטים, עושים איזשהו בנצ'מרקינג ומציבים אותו למול האחרים, הפער הוא משמעותי, הוא נשמר משמעותי. תגיד, אני הייתי משוכנע שתהיה הצבעת כעס בגלל הקורונה. הייתי משוכנע שאנשים יגידו שנה, מה שקרה לטראמפ במובנים רבים. שנה שלמה ישבנו בבית. לא, א', אפשר להשוות בכלל בין התפיסה של נתניהו, אתה משבר לתפיסה של טראמפ, זה בכלל שני סרטים אחרים לחלוטין. אבל כואב לאנשים, כואב להם בכיס, כואב להם מבחינה נפשית, לא הכל נתניהו אשם, יש עוד גורמים אובייקטיביים כמובן. אבל אני מנסה להבין, תהיה הצבעת כעס, זה משהו שאתם מזהים? כרגע אנחנו לא רואים אותה. הערה אמרה כאן בצדק, הנתונים האובייקטיביים. שהם באים לפני הנתונים הסובייקטיביים של דעת הקהל מלמדים על מצב לא רע בכלל. זאת אומרת, הגרעון והצמיחה אמנם היא לא צמיחה גבוהה, אבל ביחסית למדינות EU, אירופה ודירוג האשראי, וכל הפרמטרים האובייקטיביים, והטיסות יוצאות, והשמיים נפתחים, ובתי קפה מתמלאים, אז האובייקטיבי והסובייקטיבי מתערבב כאן. זאת אומרת, תהיה תחושה, בטח בשבועיים הקרובים, של מיני אופוריה, של חזרה לשגרה, ונוטים לשכוח די מהר את הצרות ואת המצוקות. נקווה שלא נשלם על זה במספר חולים רק. נכון, זה עשוי להתהפך, אבל כרגע אין הצבעת מחאה מהסוג הזה. אין כעס שיוצא לרחובות. פרופסור יצחק כץ, מנכ"ל מאגר מוחות, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה פרופסור כץ. טוב, יש לנו מיד אייטם הבא. אמרתי לך שיהיה גם משהו על מנדלבליט היום, כי אי אפשר בלי מנדלבליט. אני הייתי מודאג. כן, הייתי מודאג. חששתי. אני אגיד לך מה, דיברנו על כך שיש פה תקשורת שעוסקת כגוף נוסף שמשפיע על הבחירות. היא עושה קמפיין יותר חזק מלפיד, זו לדעתי, הרבה יותר, לכל מחנה רק לא ביבי. אבל יש גם את הפרקליטות ואת מנדלבליט. שהם בתוך המשחק. אנחנו חייבים לצפות באותם ערוצי תקשורת פעם אחת, כי אני מנתח תופעות אחרות. מזמינה אותך לצפות יותר בערוץ 20, אבל בוא נשמע. עורך הדין דוד פור מצטרף אלינו. אהלן, מה נשמע? למה? אתה חושב שהפרקליטות לא משפיעה? א', אני בטוח שהפרקליטות משפיעה, אבל אני מזהה הרבה מאוד גורמים בתקשורת שהם מרימים לביבי. לא מעט זה, אבל זו שיחה אחרת. אני לא אקח אותך למקומות האלה, נשאיר אותך במקום הנוח המשפטי שלך. יכול להיות שננהל איתך את הדיון הזה אחר כך, אם יהיה לנו זמן, כי זה מרתק. איך, גם אם יש לך עיתונאי ימין בתוך אולפני החדשות, בסוף ההגמוניה השמאלנית, בתוך האולפן שלטת, כי יש עורך, כי יש מפיק, כי יש מי שמכתיב, אבל אולי אחר כך. המפיק קובע הכל. עורך דין פורר, בוא נדבר על ההחלטה של הנציב רוזן היום, נציב הביקורת על הפרקליטות. הוא בעצם אומר שאכן יש פה איזושהי עננה כבדה על הפרקליטות בעקבות ההחלטה לא לחקור את השוטרים. שלושה אנשי מח"ש אומרים אנחנו מוכנים למסור עדות בפוליגרף בעניין כשלים שהיו בחקירת תיקי נתניהו, והדבר הזה מגיע לפתחו וגם הביקורת היא קשה. האמת הכי טוב להקריא, אם מותר לי רגע, מה שהוא קבע, כי זה נראה לי הכי חזק, כי בעצם מה שהוא אומר, יש כאן עבריין בצמרת הבחירה של הפרקליטות, או שזה א', או שזה ב', הוא לא יודע מי. אבל הוא אומר ככה, מצד אחד, קצין משטרה בכיר וסגן מנהלת המחלקה לחקירות שוטרים, מאשימים את מנהלת המחלקה בשיבוש חקירה ומסירת עדות שקר. זאת הם אומרים, היא עבריינית. מצד שני, היא מכחישה. וטוענת בדם ליבה כי השניים קשרו קשר פלילי והעלילו עלילה שפלה ושקרית נגדה כחלק מגמירת חשבונות אישית. זאת אומרת, עכשיו בעיניי זה לא כל כך, זאת אומרת, זה חשוב אם זה עבריין או זה עבריין, אבל התוצאה של זה שאחד מהשניים הוא עבריין היא בלתי מקבלת על הדעת ובלתי נסבלת. זאת אומרת, כשל היה והוא לא נחקר. היה, מה שקובע השופט רוזן, דוד רוזן, זה לדעתי אחת ההחלטות הכי חמורות שהוא קבע ביחס לאנשים בפרקליטות, כי זה גם נוגע לרמת הבחירות של הפרקליטים וגם לרמה של החומרה. כי מה שהוא אומר, אחד מהם צריך לשבת בבית סוהר, או מנהל המחלקה, מנהלת המחלקה לחקירות שוטרים, או הסגן שלה. מישהו משקר. כן. עכשיו, אתה יודע, אני אקח אותך צעד אחד קדימה, כי הציפייה הייתה שמעבר לאמירה של רוזן, תהיה פה אמירה, בוא נפתח בחקירה, איפה היועץ המשפטי לממשלה שאמון על כל הדבר הזה, איפה פרקליט המדינה שאמון על כל הדבר הזה, נזכיר מה חששבת בתוך הפרקליטות. כן. השופט רוזן הוא
אדם נפלא שעושה את עבודתו נאמנה ככל שאנחנו יודעים לשפוט. כולם נפלאים, לו... כן. רגע, איפה הקושי שלו? הוא, אין לו שיניים. הוא לא יכול לפתוח בחקירה, לבצע חקירה. הוא יכול לאסוף ממצאים, להגיע למסקנות כמו מבקר המדינה. בקופתו של בינו כל הנטרלו השיניים ב... לא יודע, זה כבר בתחום הפוליטי. אני זוכרת אחד שהיה ניצן, אבל בסדר, אוקיי. הייתה קודם את הילה גרסטל, שהיא ניסתה מאוד להפעיל את השיניים שהיו לה, ואחר כך קהו השיניים. והתוצאה כיום היא שגם כשהוא מגיע למסקנה שבוצעו דברים איומים ונוראים, בעצם יש לו מעט מאוד כלים שבהם הוא יכול לטפל בתופעות שהוא נתקל בהן. ולכן הוא כזה בלית ברירה אומר, אני מעביר את זה לממלא מקום פרקליט המדינה, שבעיניי זה לא צעד מתאים לאור חומרת הדברים, אבל זה במסגרת הצעדים שיש לו, זה מה שהוא יכול לעשות. הוא יכול להעביר את זה או אליו או ליועץ המשפטי לממשלה. מניסיון העבר, פרקליט המדינה, שהוא מופקד בעצם על מחש, באמת יכול לטפל, בצורך העניין ממלא מקום פרקליט המדינה, באמת יכול לטפל בסוגיה הזו? לא. התשובה הפשוטה. זאת אומרת, אין לו את הכלים, גם נדרשת חקירה, או נדרש בירור עובדתי, מי מהשניים אומר אמת. זאת אומרת, זה באמת מצב שיש גרסה מול גרסה. בצד אחד עומדים שניים, שלושה אנשים, בצד השני עומדת אישה אחת, והשאלה מי דובר אמת. ולפי התוצאה של מי דובר אמת, אמור לחתך ולהיות מוכרע מי מהם הוא... שמה שמדהים בו, ששלושה אנשי מחש אומרים, אנחנו מוכנים לפוליגרף. נכון. אבל האם הדיו עדיין לא יבשה? האם אנחנו לא יבש? האם אנחנו יכולים לשער שמחר, מחרתיים, בעוד שלושה ימים, כן יבדקו את זה יותר לעומק? כן תתקבל איזושהי החלטה? כן יגיעו לבירור האמת? הלוואי. הלוואי. לא, זאת אומרת, זה השאלה מי? כי בעצם מה שקורה זה מי שאמור עכשיו לעשות את הבירור העובדתי, אין גוף כזה. אין בעצם גוף במדינה שיכולה... הייתה ועדה שקמה, התחילו אותה לפני שהיא קמה. אין גוף שיוכל לבדוק את זה. זה מערב קצין משטרה, אז מחש אמורים לבדוק. אבל מחש לא יכולים לבדוק כי התלונה היא נגד מנהלת המחש, המחלקה לחקירות שוטרים. זה לא יכול להיבדק ביחידה משטרתית רגילה, מכיוון שזה נוגע לבדיקה של מחש והפרקליטות. אז באמת יש בעיה שאין גוף חוקר מתאים שיכול לבדוק את זה. וכל זה ברקע, נגיד, תיקן נתניהו, החקירות של תיקן נתניהו. בעצם כל הדיון שלנו עכשיו נוסף סביב זה, אם לא הדגשתי את זה מספיק בפתיח. נכון, כי איפה עוד החומרה הנוספת שנלווית לכל העניין? זה נוגע לשתי פרשות שקשורות לתיקי נתניהו. אחת, לניגוד עניינים בחקירה של תיק 2000, של אחד החוקרים, כך הייתה הטענה ושהנושא הזה לא נבדק. והנושא השני, הייתה טענה, או מה טענו כנגד מנהלת מחש, שהיה מודיע שרצה למסור מידע על פעולות פליליות שבוצעו על ידי החוקרים בחקירה של ראש הממשלה, ושהיא סירבה לאפשר לקבל את המידע הזה. בגלל האנונימיות. כן. ולכן, אילו המידע הזה היה מתקבל, ייתכן שזה היה משנה את התמונה, ייתכן שלא, אבל ייתכן שזה היה משפיע. נהוג לקבל מידע אנונימי כזה? מה? נהוג לקבל מידע אנונימי כזה? כעיקרון, כל מידע שאפשר לקבל, אתה קודם כל רוצה לקבל אותו. המחלקת מודיעין במשטרה מקבלת מידע אנונימי בשמחה. כן, לא, אבל השאלה אם פרקליטות יכולה להסתמך על מקור אנונימי לחלוטין שמעביר איזשהו מידע. זה לא מידע אנונימי לחלוטין, כי יודעים ממי הוא מגיע, פשוט המקור שלו נשאר אנונימי, ובכל מקרה אתה רוצה, הרי אתה רוצה שקודם כל יקבלו את המידע, אפילו אם הוא אנונימי, ואחר כך יבדקו אותו. אולי יגלו שזה שום דבר, אולי יגלו שיש בזה משהו, אבל חלק משגרת העבודה של משטרה ושל יחידת מודיעין היא לקבל מידע באופן אנונימי. עורך הדין פורר, בסופו של יום אנחנו מגיעים לעוד איזה פרשייה בתוך פרשייה. צריך להגיד, דיברת על אותו חוקר, היה פה איזושהי טענה, מאחר והוא ביחסים עם ג'ודי ניר מוזס וכולי, לא ניכנס לזה שוב, אבל רק נעדכן את הצופים בפרטים. הסיפור בסופו של דבר זה שאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, מקבצ'צ'ים וממשיכים הלאה, כי אתה בעצמך כרגע אומר, לא יטופל, מי יטפל? אחת הבעיות הכי קשות בפרקליטות היום, שבצד האנשים הרבים שעושים עבודה נפלאה, וזה הרבה פרקליטים בפרקליטות שעושים את העבודה היום יומית בתיקים הרגילים, יש מספר מצומצם יחסית של תיקים, אבל הם בעלי פרופיל גבוה שנוגעים לאנשי ציבור, ושם יש הרבה תקלות, והפרקליטות מסרבת להשתפר. עם המילה תקלות קשה לי.
בסדר. עם המילה תקלות קשה לי. יש הרבה כשלים. אצלי הזיכרון קצת לקוי. מי היו שרי המשפטים האחרונים, ולמה הם לא דאגו לזה שתהיה בדיקה ראויה בסיטואציות שכאלה? לא, אז פה יש, האמת שזו שאלה מאוד טובה, כי אם מסתכלים איזושהי תקופה אחורה, אז רואים שקודם היה שרי משפטים שלא נתנו להם להגיע לתפקידם, שזה היה מיעקב נאמן ורובי ריבלין, ואחר כך היה שטרית שהיה בסדר שכן. אני רמזתי לשנים האחרונות. ואחר כך היה, רגע, בסדר, אבל זה תהליך. אחר כך היה חיים רמון, שאנחנו יודעים מה קרה איתו, והיה דניאל פרידמן, והתפרקו את הממשלה עם החקירות נגד ראש הממשלה אולמרט. בשנים האחרונות אין כל כך שר משפטים שיכול למלא את תפקידו לפני כן. לפני כן הייתה ילד שקד, שרת המשפטים. אוקיי, והאם היא הייתה חזקה ושלטה ויכלה לעשות מה שהיא רצתה? זה שאלה לא פשוטה, כי הייתה התנגדות עזה של הפרקליטים לביקורת עליהם. כמו שזה די טבעי, שכל גוף שרוצים לבקר אותו מתנגד לביקורת. אני אזכיר שהשר אוחנה הקים ועדה לבדיקת מח"ש, אחת הוועדות הכי חשובות. זה היה ברקע הדברים, הירי בסלמון טקה, ברקע הדבר הזה רצה להקים ועדת, הקים ועדה. מי שתרפד את זה זה מנדלבליט, ואחר כך בגץ שקבר את זה לחלוטין. ואנחנו לא מדברים פה על עניין פוליטי, מדברים פה נטו על ירי באדם שאנחנו לא יודעים כן מוצדק, לא מוצדק. ובסופו של דבר, לא שמעתי צעקה אגב בשמאל שהוועדה הזו לא קמה, אבל בסופו של דבר, הפחד בפרקליטות היה שהחקירה של מח"ש תגיע לשולי הפרקליטות, הפרקליטים, אנשי ניצן וכל החבורה הזאת, ולכן תרפדו את הוועדה. אז גם השאלה על שרי המשפטים, היום נבחרי הציבור הם חסרי שיניים. זו המציאות. הם כל הזמן מדברים על להחזיר לעצמם את המשילות, שיפעלו להחזיר לעצמם את המשילות, שיפסיקו להחליף תפקידים בכזאת מהירות, ושיהיו שיטתיים לאורך הדרך איך שהם נוהגים בפקידים אצלם במשרדים. לסיום, עורך דין פורר, במשפט, גם פרסום של נתאל בנדל היום לגבי היועץ המשפטי לממשלה, בעצם הוא מפרסם שמנדלבליט ב-2019 אישר לא להכניס תלמידים לבית הספר שסירבו להתחסן, בזמנות זה היה על חצבת להערכתי, והיום, בעניין קורונה, הוא אומר, אני דורש חקיקה בעניין. האמת שלי נשמתה הלסת כשראיתי את זה, כי גם אם רוצים להבחן את ההחלטה מ-2019, אז היה צריך לבוא מנדלבליט ולהגיד, יש החלטה מ-2019 שקובעת ככה, שאפשר. היום המצב שונה, ולכן אני רוצה לקבוע אחרת. במקום זה, הוא אמר רק את החלק השני, היום אני רוצה לקבוע אחרת. וזה קשה. לא, אבל בכוכב יאיר אנחנו יודעים שהיום בית הדין לענייני עבודה מנע מסייעת להגיע אל גן הילדים, היא לא מחוסנת, היא לא רוצה להתחסן. היא יושבת בבית ומקבלת שכר. 100%, בסדר, אבל... הוא מתראיין אצלי בשבוע שעבר בדיוק על הדבר הזה. הוא ידען מאוד גדול, הוא מבין שיש החלטה של תקדים של רז נזרי וכל מיני... אבל בסופו של דבר, היא יושבת בבית ומקבלת שכר. לו אני ראש המועצה, הייתי נוהג אותו דבר, הייתי מעדיף לשלם למשכורת כדי להגן על ילדים ועל הוריהם, מאשר שהסייעת תדביק אותם. גם יש חוק חינוך חובה, ילדים חייבים ללכת לבית ספר, ולכן צריך להעניק להם סביבה בטוחה. אולי הזכות לחיים גדולה יותר מהכל, ואולי את זה היועץ המשפטי קצת מפספס גם בסוגיות האלה, אבל נמשיך במועד אחר. עורך דין דוד פורר, תודה רבה שהגעת. תודה רבה. תודה לך. פרסומות, מיד חוזרים. כן, חזרנו, אנחנו נעסוק עכשיו בקורונה. דוקטור גיא חושן, שלום. רגע, ניתן את הטייטל המנה, מנהל רפואי תחום הקורונה ביחילוב. שלום דוקטור חושן. היום רוצה לפתוח איתך בשאלה על הופעות. לא הופעות, משחקים. אוהד מכבי תל אביב, שלא מצליח להגיע ולעודד את השחקנים שהוא כל כך אוהב. מתי אני אוכל להגיע לבלומפילד יחד עם עוד 30,000 אוהדים ולחגוג איתם את האליפות עם השחקנים? אז כדי לתת לך תשובה על השאלה הזאת, חסרה לי חתיכה בפאזל. לא לי, אלא חסרה לנו חתיכה בפאזל. אנחנו עדיין לא יודעים מה האפקטיביות של החיסונים כנגד הדבקה והעברה הלאה. זאת אומרת, יכול להיות שאתה מגיע ל-30,000 איש שיושבים באצטדיון, נדבק ממישהו שיושב לידך, ואחר כך מביא את הכל ל-30,000 מגיעים הביתה. גם אם ה-30,000 מחוסנים? גם אם ה-30,000 האלה מחוסנים, הם חוזרים אחר כך הביתה. ומי מחכה להם בבית, זה אתה לא יודע. האם הם מחוסנים אלה שבבית? האם הם לא מחוסנים אלה שבבית? אולי הם התחסנו, אבל סובלים ממחלות נוספות שלא מאפשרות להם ליהנות מההגנה של החיסון. ולכן המידע הזה עדיין חסר לנו. אנחנו מקבלים רמזים ראשונים לזה שהחיסון כנראה גם אפקטיבי. אני מדבר על החיסון של פייזר, זה שנהוג בארץ. כנראה גם אפקטיבי בהפחתה של היכולת שלנו להדביק. שלי,
עכשיו להדביק אתכם עם הנינסה של החיידק, של הנגיף, סליחה, אבל אין לנו את המידע הזה באופן ברור. תשמע, אני דיברתי עם מישהו מתחום, שמסקר את תחום הבריאות, לפני מספר ימים, והוא אמר לי דבר כזה. פתיחת המסחר, ואנחנו רואים פה בתי קפה שנפתחו, פתיחת המסחר בסופו של דבר זה דבר די מוזר, התו הירוק. למה? כי בפנים אתה יכול לשלוט שמי שנכנס לשלוט תו ירוק, מחוסן או מחלים. בחוץ אתה לא יכול לשלוט, מי שרוצה יושב בחוץ. מה קורה עם האנשים בחוץ, נכנסים לשירותים, נכנסים לקחת משהו מהדלפק, נכנסים, יוצאים וזה? כלומר... פרטאץ'. פרטאץ'. אין... אז מה שאתה אומר עכשיו על משחקים, תקף גם על מסעדות. יש הבדל בהתאספות של 30 אלף איש באולם אחד, והקרבה, את רואה את הקרבה בתוך אולם סטדיון כזה, באולם כדורסל, כמו יד אליהו, זה קצת שונה מהבית קפה שאנחנו רואים פה. תסתכלי לשם, זה לא יד אליהו. אז כן, אני חושב שזה לגיטימי, וזה בסדר גמור, יושבת משפחה או שני אנשים סביב שולחן, במרחק 2-3 מטר מהם שולחן אחר, לגיטימי, fair enough. אבל אני חושב שאת צודקת, בכל מה שנוגע לכניסה לתוך המסעדה, מישהו הולך לשירותים, מישהו נכנס לקחת חשבון, איך הם יעקפו את זה? הם יעקפו את זה עכשיו? בעלי מסעדות ובתי קפה יעקפו בדיוק למי יש תו ירוק ולמי אין? אתה אומר לאזרחים, לאזרחים במדינת ישראל, אם אתם רוצים באמת להיות בטוחים, תשארו קצת בבית. לא, או לשבת במסעדה בחוץ. אני חושב שהרבה מקומות בעולם כבר נהגו את המנהג הזה כבר הרבה לפנינו. טוב, אנחנו יודעים איפה העולם נמצא, לא במקום כל כך. סגרים, ועוצר לילי, וסגרים. יש מקומות בעולם ויש מקומות בעולם. אבל אני חושב שהשיטה הזאת, מדיניות של לשבת בחוץ, עם מרחק וריחוק בין אחד לשני, בהחלט שיטה לגיטימית ומדיניות לגיטימית. יש היום חזרה של כיתות זין חטט לבתי הספר, זה אומר שאנחנו... שבח להן. כן, כהורי אני מסכים איתך לחלוטין. שיצקו על המורה, לא על אבא בבית, אבל אני מנסה להבין עד כמה זה עלול להשפיע בתחלואה. אם אומרים שהווריאנט הבריטי הוא באמת הרבה יותר רלוונטי, הוא מדביק ילדים, עד כמה אנחנו עלולים לראות תוצאות לזה בעוד שבועיים? א', אנחנו נראה עלייה בתחלואה בקרב ילדים. אני חושב שאין פה סימני שאלה. הווריאנט הבריטי זה לא שאלה של אם הווריאנט הבריטי, אלא הווריאנט הבריטי כמה? סימן קריאה. הוא הווריאנט שכרגע שכיח באחוזים ניכרים במדינת ישראל, 80-90 אחוז מהבידודים עם הווריאנט הבריטי. אז אנחנו נראה עלייה בתחלואה, אבל אנחנו נראה עלייה בתחלואה בילדים. מה הסיכוי שילד יצטרך שירות של בית חולים? הוא נמוך מאוד, הוא קלוש. ככה שאני חושב שמערכת הבריאות, אנחנו כחברה יכולים לאפשר לילדים לחלות, כי מרביתם יחלו מחלה שהיא או בטווח של בין אסימפטומטית למחלה קלה. המקרים של ילדים שיחוו מחלה קשה יותר, הם נדירים. בדיעבד אתה אומר שהיה אפשר לפתוח לפני שבועיים את הלימודים? יכול להיות. יכול להיות. אני לא יודע להגיד לך את הניואנסים האלה, אני לא יכול לומר לך. אבל ברגע שבאמת נתח גדול מאוד מהאוכלוסייה המבוגרת, זו שבאמת בסיכון, בחוץ, בקהילה מחוסנת, אנחנו בהחלט כחברה יכולים לאפשר לילדים לחלות, להגיע לבתי הספר, לגני הילדים, לחלות, לחוות מחלה קלה, ושוב לזכור שבבית נמצאת משפחה שעליה צריך לחשוב. דוקטור חושן, אתה בעד חיסון ילדים? היום, במצב הנוכחי, לפני האישור ה-FDA וכו'? אני, מבחינתי זה סימן שאלה גדול. אני לא יודע מה יש שם בתיבה הזאת. התיבה הזאת עדיין תיבה שחורה, שאני לא מכיר את הנתונים. כרגע בארצות הברית ובאירופה מתנהלים מחקרים, כאשר התפרסמו נתונים, אני אשמח לחוות דעה. שאלה... זאת אומרת, היית לוקח את הסיכון לפני שבדקו בארצות הברית, למרות שאנחנו רואים כאן שעל הבוגרים זה... תראי, איזה מידע כבר יש לנו על השולחן? אנחנו רואים שבאוכלוסייה המבוגרת, מבוגרת זה מגיל 16, כן? אנחנו רואים שהחיסון הוא בטוח מאוד, מאוד. אנחנו גם יודעים שהילדים שלנו, ובישראל הסטטיסטיקה היא מדהימה, ההיענות של ההורים לשגרת החיסונים של משרד הבריאות היא פנטסטית. מעל 90 אחוז ילדים במדינת ישראל מתחסנים. הילדים שלי קיבלו את כל הרפרטואר, את כל מה שיש למשרד הבריאות להציע בתפריט. לרגע לא מצמצתי, לא פיקפקתי, ומה גם לגבי הבטיחות, כי אני סומך על משרד הבריאות שהוא נותן, עושה את השיקולים האלה עבורי. אני מעריך שבסופו של דבר נגלה שגם החיסון הזה לילדים הוא בטוח ויעיל. אוקיי. יש לי ליאור ברשותך שאלה שאני, זה חוב, פשוט חוב. נשים בהיריון, אין מספיק מחקרים בעניין, תסכים איתי? נכון. אוקיי. בהחלט. בהיכרות אישית, אישה בהיריון, שכל הסביבה שלה מחוסנת, והיא בעד החיסונים, אבל היא אומרת לי,
המחקרים במדינת ישראל ובחול, מה שאנחנו מקבלים, לא מספקים. אני לא יודעת אם אני מתחסנת, אם אני מסכנת את התינוק ואת העובר בעצם, ומה הנתונים שאנחנו עוד יכולים לספק? את צודקת, אין נתונים. גם המחקר של פייזר... זה לא טוב לי שאתה אומר את זה עכשיו. רגע, חכי. כי אני רוצה שתתחסן. תני לי לסיים. כן, כן. גם המחקר של פייזר, שהשתתפו 40, קרוב ל-40 אלף איש, 20 אלף קיבלו את חיסון הפלסבו, 20 אלף קיבלו את החיסון האמיתי, את חיסון המחקר. לתוך המחקר הזה הם אמרו, אנחנו לא מכניסים נשים בהיריון, כי כך מקובל בעולם הרפואה. כן. למרות זה, השתחלו פנימה כמה עשרות נשים בהיריון. הם לא ידעו שהם בהיריון, הרי הם לא בדקו כל אישה בגיל הפוריות, ועשו לה בדיקת שתן, לראות אם יש לה בטא בשתן. לא עשו את זה, ובדיעבד הסתבר שהיו שם כמה עשרות. לא קרה דבר לאותן נשים. מבחינת בטיחות, אותה קבוצה קטנה, זעירה, הראתה לנו שלא קרה דבר, אין בעיה של בטיחות, אבל קשה מאוד להסיק מסקנות מקבוצה כזו קטנה על קבוצה כזאת ענקית, כאשר מדובר במיליונים של נשים בהיריון בעולם. אני אגיד לך אבל משהו אחר. כל אישה צריכה לעשות את ניהול הסיכונים שלה בצורה אינטליגנטית ומבוססת על מידע אמין. לא על קשקושים, לא על פייק ניוז, לא על שלטי חוצות, לא על מידע ברשת. על מידע אמין, והמידע האמין הזה מראה לנו עד עכשיו שבמאזן הזה הסיכון הוא גבוה והתועלת היא מדהימה. הסיכון הזה... הסיכון הנמוך. הסיכון... בחיסון הוא נמוך. בחיסון הוא נמוך. כן. התועלת שיכולה לבוא מהחיסון היא גבוהה מאוד. אנחנו רואים כולנו, כל הרופאים בארץ שמתעסקים עם חולי קורונה, רואים את המקרים הדרמטיים והטרגיים של נשים בהיריון שמגיעות לבית חולים, עם מחלה קשה שמסתבכת, עם תוצאות לפעמים מאוד לא נעימות. כל אישה צריכה לעשות את החשבון הזה. כן. אנחנו רואים עד עכשיו, בישראל, בניסיון שלנו, נשים בהיריון שקיבלו את החיסון, לא קרה דבר. זה נכון שאיננו מספיק טווח זמן לעקוב ולראות באמת שכעבור חצי שנה מהחיסון עדיין לא קרה דבר, אבל זה החשבון שכל אחד צריכה לעשות. האם נתקלתם במקרים של אנשים שקיבלו את החיסון השני, חלפו 10 ימים וכן נדבקו, כן הגיעו אליכם או ש... בהחלט. כן, ומה? בהחלט, כולנו בבתי החולים בארץ, גם בעולם, נתקלו בחולים שקיבלו שני חיסונים, היו מחוסנים עם תו ירוק ביד, ובכל זאת הגיעו לבית חולים והסתבכו, הגיעו למצב קשה שמצריך אשפוז, ומרבית המקרים האלה זה אנשים שיש להם מחלות רקע, אנשים שמקבלים תרופות מסוימות שלא מאפשרות למערכת החיסון שלהם ליצור את התגובה הנחוצה וליהנות מהתועלת וההגנה של החיסון. הבדיקות המהירות, כמה הן בטוחות, כמה לא בטוחות, ודאיות? קשה לומר. אני אגיד לך מה אנחנו כן יודעים. הבדיקות המהירות, אלה שבודקות אנטיגן, כמו שעושים בדיקת אנטיגן לילדים לסטרפטוקוק בגרון. אוקיי? התשובה היא מיידית, היא תוך מספר דקות בעלות של 20-30 שקלים. יש בדיקות כאלה גם לקורונה, אבל היכולת שלהן לאתר נשאות או לאתר את הנגיף היא לא אופטימלית והיא רחוקה מהמספרים שבדיקת ה-PCR נותנת לנו. אוקיי. ולכן אנחנו עלולים בהחלט לפספס אנשים שהם חיוביים, והתשובה תהיה שלילית. תשמע, אני פשוט מכירה שפיקוד העורף גם התחיל להשתמש, הוא לוקח דגימה אחת למהיר, ודגימה אחת שולח למעבדה כדי לוודא את המהירה. דווקא מהניסיון שלי בפיקוד העורף לא הייתה הצלחה גדולה. אני מדברת, אני יודעת שהייתה הפסקה מסוימת וחזרה, אני מדברת מיום שישי האחרון. מיום שישי האחרון. אני יודע מהסבב הקודם כשניסינו את זה ולא הייתה לנו הצלחה כבירה ובאמת אז לא, אז רק רציתי להגיד לך שיש לנו מדינה מדהימה שמאפשרת את הדבר הזה של תוך 15 דקות תשובה ואחרי זה נוודא, אבל ככה התפיסה שלי. דוקטור גיא חושן, מנהל רפואי תחום הקורונה באיכילוב, תודה רבה. תודה רבה, היה מעניין, מלבד החלק של חוסר האופטימיות של הפסימיות על הכדורגל, ועל זה אני אבוא איתך חשבון אחר כך. אני פה נשאר, כן. תודה, דוקטור. בבקשה, להתראות. ביי ביי. הסיפור הזה בסופו של דבר, מה, אתה חושב שכאילו אם לא היו בחירות עכשיו אז לא היו פותחים את המשק? זה התיאוריה? אני
אני מאוד שמח שפותחים את המשק. כן. אני מאוד שמח שמחזירים ילדים לבתי הספר. כן. אני חושש שבמדינת ישראל אנחנו עושים דברים בצורה קיצונית מדי, קוטבית מדי. יום אחד חמישה אנשים... הילד שלי... תמיד תלונות. אז אני אגיד לך למה אני מתלונן. לא הייתי רוצה להגיד חמוצים, אבל אתה יודע. אני אשתף אותך. יעשה ככה נתניהו, תגידו ככה. יעשה ככה, תגידו ככה. לא, אבל לא. הילד שלי עלה לבר המצווה, היה מותר חמישה אנשים בבית הכנסת. תודה רבה. היום מותר 500. זה נראה לי קצת, את יודעת, קיצוני. אני מאמין שצריכים לעשות דברים בהדרגה ואז לבדוק את התוצאות שלהם. אני יכול להגיד לך שגם פרופסור נחמן נש וגם דוקטור אלרועי פרייס, שאמרו שהם קצת חוששים מהפתיחה המהירה, לא מוסיפה הרבה לאופטימיות שלי, והלוואי שאני אתבדה וזה המהלך הכי נכון שיש. אבל איפה כל להקת הכל סבבה שצעקה לפתוח לפתוח? הם פתאום עכשיו... לא, גם צעקו לעשות בדיקות בנדבק ולא נעשו והכניסו את המוטציות, את יודעת, אז... טוב. שלום לתומר מור. שלום, שלום. מנכ"ל מסעדנים חזקים ביחד, חבר בפורום ראשי ענף ההסעדה. שלום. מה שלומך? ברוך השם. חזרתם לעניינים? חזרנו. יש לומר, אנחנו חוזרים בצעדים מדודים ושקולים. זו הייתה חצי שנה לא פשוטה. עסקים נמנעו מלעבוד בהוראת הממשלה. תן לי את החוויה האישית שלך מהיום. החוויה האישית שלי מהיום, אני הסתובבתי בכל רחבי הארץ, במיוחד באזור המרכז, והסתובבתי בין עסקים, וראיתי שלושה דברים עיקריים. אחד, שמחה גדולה מאוד של מסעדנים לחזור, לפתוח ולקבל את הקהל שלהם, אהבה גדולה, געגוע גדול, משהו שהוא חשוב מאוד, זה חלק מהתשוקה שלנו בעשייה. דבר שני, ראיתי מיעוט של צוות, לא היו הרבה עובדים, קשה מאוד להשיג עובדים לאור מתווה החלת הבעייתי מאוד שקיים. תגיד, זה באמת שקשה או שיש הרבה בשחור? בוא. לא סיימתי את השלושה. כן. והדבר השלישי זה שראיתי שקצב העבודה היום הוא יותר איטי. זאת אומרת, אנחנו חוזרים אט אט לאט לאט לעבודה, זה לא יקרה בבום, זה לא יקרה בסבנג, ואנחנו לאט לאט צריכים לחזור ולהבין שיש פה תהליך של חזרה איטית ומדודה לעבודה. אני שמעתי היום דיווחים... ובכל זאת שאלתי על עבודה בשחור, אתה לא... זה כבר הפך להיות... זה לא סנסציה, זה כבר הפך להיות שגרה. העובדים היום מקבלים למעשה... דמי חל"ת ו... דמי חל"ת, ובעצם את הזכות להישאר בבית לעבוד. המודל שקיים היום למעשה מאפשר להם להישאר בבית ולקבל את החל"ת הזה, והמעסיקים לא יכולים להחזיר אותם לעבודה בכוח. אגב, אני רוצה גם להגיד שאף אחד לא יחשוב שעובד, שהמעסיק ילשין עליו, שהוא לא מגיע לעבודה, יקבל עובד טוב. הוא יקבל עובד במורמר שבסופו דבר לא ירצה לעבוד, יתפטר או שיעשה לו נזק בעסק. אז אף אחד לא מעוניין בזה, אין פה פתרון טוב. ומתוך המקום הזה אנחנו באים ואומרים, מה שהיה צריך לקרות כבר מזמן, שאת כבר אומרים את זה, לצורך העניין כבר ממרץ, את מודל החל"ת שהיה צריך לקרות דרך המעסיק ולא דרך המדינה, זה כבר מאוחר מדי, אבל אנחנו כן צריכים להגיע כמה שיותר מהר להבנה שאם המשק נפתח ולא מתכננים עוד סגר בקרוב, ואנחנו מקווים מאוד שלא יקרה, אנחנו כן מבקשים שיחזירו את העובדים למשק, את המשק, יחזירו את העובדים שלו, כי בלי עובדים אין לנו תפוקה. אתה אופטימי לגבי מה שעתיד להתרחש עם המסעדות? שמענו אתכם לאורך הדרך, אותך ספציפית מספר שהמצב לא פשוט, שעסקים נסגרים, שהם זועקים לעזרה מהממשלה. אז א', האם הייתה עזרה ראויה ובאמת העסקים מצליחים לחזור לעצמם בימים האלה? וב', אם אתה חושב שהדחיפה של העובדים היא הבעיה היחידה שקיימת היום במסעדות? לא, דבר ראשון, אני אתחיל בדבר דבר. התחלנו לפני הקורונה במרץ 2020, היינו כ-14,000 עסקים בישראל, מסעדות שפעלו. לאור השנה האחרונה, לאורך השנה האחרונה, איבדנו כ-4,000 עסקים שנסגרו ולא יחזרו יותר. נכון שיש גם סגירה טבעית, אבל היא לא במספרים האלה. זה משמעותית, סגר בגלל הקורונה. זה אחד. שתיים, המענקים שקיבלנו במדינה, רשת הביטחון, שאנחנו היינו חלק מהקבוצה של הגופים שבעצם פעלו להכיל אותה, הייתה מענה חלקי, לצערי לא מענה מלא, גם בכמות, גם בזמן וגם בתצורה הבירוקרטית. גם העצמאים אני מדברת שאומרים לי, מזל שקיבלנו את המענק, זה הציל אותנו המון. אני מאמין שיש כאלה שזה יציל אותם. אני יכול להגיד לך שאנחנו הצענו לא מעט מסעדנים לאורך התקופה, אבל בואו אני אסביר לכם משהו. המדינה הגיבה מאוחר מדי. אנחנו בהתחלה של המשבר במרץ 20 קבענו, אמרנו משהו נורא פשוט. אם זו הייתה מלחמה ולישראל לוקח להגיב בזמן כמו שהגיבה למלחמה הכלכלית שאנחנו נחלנו, למתקפה או למערב שקיבלנו, אז המדינה הייתה קיימת. ואם זו הייתה מלחמה אמיתית, אבוי לנו. טוב, אני יכולה, אתה יודע, אבל המעמד של העצמאים הוא מראש היה כל כך נחות בישראל, שהיה קשה מאוד לצמצם את הפער הזה. וזה נורא מקומם שזה הפך להיות עובדה מוגמרת. אז עוד העצמאים, גם מסעדנים. על משרד האוצר, וזה אני לא רוצה. בשורה התחתונה, עצמאים קיבלו מענקים בעשרות אלפי שקלים
בחודשיים. אני טועה בעניין הזה, כי אני מכירה סיפורים שסיפרו לי אנשים... לא, את טועה, מכיוון שהמקסימום שאפשר לעצמאי זה 15,000 שקל בחודשיים. לא, זה לא. אני אומר לך. אוקיי. אני קצת מכירה ב... אנחנו נורים על... אבל לא, אנחנו עוסקים במסעדות. היה לך גם את המענקים, והיה לך גם את ההוצאות האישיות, שזה הוצאות קטנות, שזה עוד כמה אלפים. אני אומרת לך שאני מכירה אנשים שקיבלו גם יותר מ-20,000. זה לא, אבל אנחנו סקרנים לגבי... לא, אז אני שואלת על הטענה הזו שלא, שהמדינה לא עזרה, כי אני שומעת מעצמאים... לא, הוא לא אמר שלא עזרה, אמר שלא עזרה מספיק. מענה חלקי, נכון. בעניין הזה אני שומעת עצמאים שכן קיבלו כסף ואמרו לי, בזכות המענקים האלה הצלחנו להתמודד. חד וחלק, אנחנו תקשיב, אנחנו, מה ששלהם, שלהם כנאמר היום בשפה. אנחנו אומרים, המדינה כן באה לעזרה, אבל התצורה שבה, אגב, גם היום, תבינו גם עכשיו, גם היום, בזמן זה, עכשיו, אנחנו עדיין מתמודדים עם מסעדנים שלא קיבלו מענקים על ספטמבר-אוקטובר, מסעדנים שלא קיבלו מענקים על דצמבר, על נובמבר-דצמבר. אני מאמין לך, אני מאמין לך שמי שרוצה לתת, רוצה לתת. אני מאמין. יש בירוקרטיה אדירה וחושדים בהם, חושדים במסעדנים שהם קודם כל. אני חייב להגיד מילה טובה. זו, אבל אני מכירה את האתר הזה בקליק, אבל אוקיי, בסדר. אני רוצה להאזן את זה. זה לא היה בהתחלה. אנחנו לא באים פה רק להתלונן, ממש לא. אני רק אומר, המענה היה יכול להיות מענה טוב יותר, יעיל יותר. חשוב להגיד, רשות המיסים, בראשותו של אמיר דהן, ראש מחלקת פיצויים של קרן מס רכוש, עושה עבודה נפלאה. אבל הם חסרים בכוח אדם, המערכת לא מספיק יודעת לעבוד בצורה מהירה ועניינית, ויוצא שבסופו של דבר הם מתעכבים על דברים והם לא עומדים בעומס. ואנחנו אומרים בצורה נורא פשוטה, ורן יעקב, רשות המסים יודע את זה, וגם שר האוצר יודע את זה, וגם המנכ"לים שלנו באוצר בשנה האחרונה יודעים את זה. בסופו של דבר, אנחנו אומרים דבר נורא פשוט. תבינו דבר כזה, שאו בנפשכם, מסעדן שעומד בכל הקריטריונים, ומסיבה בירוקרטית כזו או אחרת, לא מקבל את הכספים. חבר'ה, אנחנו איבדנו לא מעט כאלה, כן. שבגלל הבירוקרטיה סגרו את העסקים שלהם ועולמם. חבר'ה, כל מסעדן, כל עסק זה עולם ומלואו, העולם שלהם קרס עליהם. אז מה תגידו לי? שזה מספרים הם בסייפה, הם מספרים בשוליים? אנחנו ממש לא רואים בכך, אנחנו רואים שכל מקרה לגופו. מצד אחד הממשלה כן התמודדה, מצד שני, לצערנו, המענה היה יכול להיות טוב יותר, יעיל יותר. וחבר'ה, אנחנו אומת הסטארט-אפ, אנחנו מדינה שמתגאה בלהיות... כן, רשות המיסים ומשרד האוצר זה ארגון מאוד מיושן. אני מצטער, אסור שזה יעצור פה. וגם... לא, אתה צודק, אני מסכים איתך לגמרי. אני חושב שאנחנו קודם כל צריכים להאמין להם לבעלי העסקים. קודם כל להאמין להם, אחר כך מי שרימה... שיפגעו בו בחזרה. למה רימה, חבר'ה? למה רימה? לא, אני חליל לא אומר. למה המחשבה תמיד שעצמאים או שמסעדנים מרמים? חבר'ה, אנחנו עושים עבודה קשה מאוד. אתם עושים עבודה קשה ומגיע לכם כסף. אני חושב שהיה צריך לנהוג כמו בארצות הברית. קודם כל לתת לכם את הכסף, ואחר כך לעשות את כל הבדיקות. ואחר כך נעשה את זה. נכון? רשות המיסים לא יודעת לתת כסף. היא לא, אין לזה במנגנון שלה, ב-DNA שלה. היא לא יודעת לתת כסף. אבל בסדר. אני רוצה להגיד משהו לסיום, בבקשה, אם אפשר. אנחנו קוראים לכל הצופים הנהדרים לחזור, לתמוך בעסקים המקומיים שלהם, במסעדות המקומיות שלהם. בכל הארץ. בכל הארץ, להראות אהבה לבעלי העסקים, ובעלי העסקים, המסעדנים, יחזירו לכם אהבה גדולה. זה הזמן לתמוך בעסקים המקומיים שלכם ובמסעדות המקומיות שלכם. תודה רבה. יאללה, בעזרת השם, תומר בורמן, מנכ"ל מסעדנים חזקים ביחד, חבר בפורום ראשי ענף ההסעדה. תודה. תודה לכם. תודה לך, תומר. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, שלום לעורך דין אייל ארז, יושב ראש ועד מכבי שירותי בריאות. עובדי מכבי שירותי בריאות. שלום רב. אתם, זה סיפור מאוד מעניין, דיברנו גם קצת לפני השידור. אתם מנהלים מאבק מעל 5 שנים שיקירו בכם כוועד במכבי שירותי בריאות. נכון. וזה הגיע לאיזשהו סי ביום חמישי האחרון, ספר לנו על הפסיקה בעניין. מה שקרה, קיבלנו ביום חמישי האחרון פסיקה בבית הדין האזורי לעבודה, שהכיר בנו כוועד עובדים במכבי שירותי בריאות, ועד חוקי לקשר למאנדרין. אנחנו פועלים כוועד לא רשמי, אנחנו עושים פעילויות וכו', ביום חמישי נחתם, קיבלנו את החותמת. עכשיו, זה סיפור מאוד מעניין, כי מדובר, קודם כל צריך להכיר, מכבי שירותי בריאות כולם מכירים, 9,000 עובדים, 300, מעל 300 סניפים, ארגון מאוד חזק שהעובדים שלו במסגרת מאבק בנגיף הקורונה היו בחזית. אם אנחנו מדברים על חיסונים, מעל 85 אתרים של חיסונים, ממש פרפקט. הארגון, לדעתי ולדעת כל הסקרים, המוביל
בתחום הרפואי בקופות החולים בארץ. וקיבלנו, כמו שאמרתי, את פסק הדין. מכבי, הנהלת מכבי מזה 5 שנים מתנגדת להתאגדות, להתאגדות עובדים. כמה עובדים רוצים להיות חברים אצלכם בוועד? מתוך ה-9,000 עובדים, כמה רצו להיות חברים לנו, בוועד? היום יש לנו חתימות של מעל 50% מהעובדים. יפה מאוד. אבל זה תהליך מאוד קשה, כי הנהלה היא מתוחכמת, שולחת מסרים, איומים, הפחדות וכו'. דרך אגב, בקופות חולים אחרות... כן, מה קורה באמת? בוא נשמע את זה. בקופות חולים אחרות, מזמן כבר יש ועדים, יש ועדי עובדים. אם אנחנו מסתכלים על הלאומית, היסטורית קופת החולים הלאומית קמה מתוך ההסתדרות הלאומית, כנ"ל כללית. מאוחדת, התאגדו לפני משהו כמו 7-8 שנים. אבל איך יכולים להסביר היום לארגון כל כך גדול ש-4,500 מעובדיו רוצים להיות בוועד, תחת ועד אחד, שאתם לא יכולים להיות? מה הנימוק הרשמי? אנחנו, מה שקורה, ההנהלה רצתה למוסס את ההתאגדות הזה בגלל זה. זה ברור לי, אבל מה הם אומרים לכם? מה הטענה שלהם בבית המשפט? כן. כל מיני טענות ש... צריכים להפחית מספרים, ושההסכמה היא לא מדעת של העובד, שהוא לא ידע על מערכותם, ומערכת ההצטרפות, יש לה היום זה הצטרפויות דיגיטליות, שהיא לא סגורה הרמטית, והיא נתונה לזיופים, כל טענה וטענה שאפשר לטעון אותה בשביל לסכל את ההתאגדות. בית הדין האזורי לעבודה מתח ביקורת קשה על הנהלת מכבי, בנקודה הזו שהיא סרבלה את ההליכים, היא קשתה על בית הדין לקבל את ההחלטה, ומחזרה כבר טענות שנדונו כבר בבית הדין הארצי לעבודה, וכל הזמן מחזרה ומחזרה בשביל להקשות ולסכל את כל ההתאגדות הזו. אוקיי, ועכשיו מה יהיה? מה יקרה עכשיו אם ביום חמישי התקבלה ההחלטה? לאן זה הולך? אני מניח שהנהלת מכבי, כמו שאנחנו מכירים אותה, תערר על ההחלטה הזו. אבל צריכים להבין גם את הרציונל, למה. כן. ובמיוחד, וחשוב לי להדגיש את זה, במיוחד שעובדי מכבי מסורים כל כך, וזה גם חשוב למבוטחי מכבי שיבינו מי עומד מולם מבחינת העובד עצמו. דווקא בתקופה הזו של הקורונה, שאנחנו ציפינו לגב מהנהלה, כי אנשים פה באמת נתנו כתף, תרתי משמע, דווקא בתקופה הזו, הנהלת מכבי הפחיתה משרות לאלה שעבדו מהבית, לסקטורים מסוימים הפחיתה את השכר כמו פיזיותרפיסטים ופארה רפואיים, וגם לא ישמה הסכמים קיבוציים ששאר קופות האחרות שיש להם ועדי עובדים ישמו אותם, ואני לא חושב שמישהו רצה להתעסק עם הוועד שם, כי אחרת זה לא היה קורה. מה אתם יודעים, בתור ועד, מה הדרישות שלכם? מה אתם רוצים לשנות שלא קיים עכשיו? קודם כל לשמור על זכויות העובדים. זאת אומרת, שאם יש הסכם קיבוצי לשאר קופות החולים, אנחנו רוצים שיישמו אותו ויעלו את השכר, כמו בקופות חולים האחרות. וזה ברור, הרי קופות החולים האחרות מתוקצבות, וגם מכבי מתוקצבות בצורה שוויונית, על פי שיטת הקפיטציה. לפי ראש, לא יכול להיות שקופת חולים כללית תיישם הסכם קיבוצי, יעלו לעובדים שם השכר ב-X אחוזים, במועד מסוים שנקבע, ובקופת חולים מכבי לא יישמו את ההסכם הזה, או לא יעלו, או יעלו את זה בעוד שנה, או לא יעלו בכלל. לא ייתכן דבר כזה, לא ייתכן שבקופות חולים אחרות, ביציאה בקורונה, כן ייתנו לעובדים שבוע על חשבון המעסיק, ובקופת חולים מכבי לא ייתנו. זה לא הגיוני. וזה גם, יש לזה השלכה עתידית למבוטחים, כי עובדים מתוסכלים יכולים לא לתת שירות רפואי טוב. אבל כן. אנחנו לא רוצים שזה יקרה, אנחנו דואגים לכולם, קודם כל לעובדים וגם מן הסתם למבוטחים. אתם מנהלים לבד המאבק הזה? כן, באמצעות ההסתדרות הלאומית, כמובן. ההסתדרות הלאומית. שבאמת, מפה אני רוצה להודות להם, ואני קורא גם כן לשר האוצר ושר הבריאות במיוחד לפני בחירות, שיתחילו עכשיו להתערב וישימו סוף לסאגה הזו. מספיק, עברו 5 שנים, עד כאן, נקעה נפשנו, עובדי מכבי רוצים ודורשים ועד עובדים, ושהנהלה תפסיק להתעלם מכל הדרישות שלנו והפניות שלנו, ותתחיל לשבת איתנו עכשיו למסע ומתן. עורך הדין אייל ארז, יושב ראש ועד עובדי מכבי שירותי בריאות, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. תודה לכם.
טוב, אנחנו עוד רגע נצא לפרסומות. אני רוצה לקחת אותך עוד רגע לסוגיה הזאת בכל זאת, עם כל מה שקורה. אני שומעת בתקשורת קרבות התחתית, קרבות התחתית, קרבות התחתית. אני טוענת שזה לא קרבות התחתית, שזה קרבות הימין, ושבסופו של דבר הבחירות האלה יקבעו על מה שקורה במפלגות הימין בלבד. אם בסוף כחול לבן מרץ לא יעברו, יש פה חצי מנדט, שם חצי מנדט. וואו, אני ממש חולק עלייך. כן? אני חושב שהשמאל נמצא בבעיה קשה מאוד. השמאל עבוד, זו לא השאלה. לא, לא, אבל זה מה שישפיע בסופו של דבר. זה כן מאוד מאוד משפיע, מכיוון שמרץ, כחול לבן, העבודה רעם, אם שתיים מהמפלגות האלה לא עוברות, זו התרסקות של מה שיכול להיות הגוש החוסם לנתניהו. ולכן, מכיוון שברור לחלוטין שכל מפלגות הימין עוברות, אלה שבעד נתניהו ואלה שאינם בעדו, זה בכלל לא סיפור. הקרב שנתניהו צריך לנהל זה להביא כמה שיותר קולות, גם על חשבון ימינה וכן הלאה. יאיר לפיד נמצא בבעיה הרבה יותר גדולה. יאיר לפיד לא יודע, הוא מתקשה, למרות שהחמאתי לו בהתחלה, כי אני חושב שהוא באמת מנהל את זה נכון כמה שאפשר, איך לדאוג לזה שכל המפלגות תעבורנה, ואחרת הוא לא יהיה עם גוש חוסם. שיאיר לפיד לא מתראיין, אתה מחמיא לו. אני אגיד ככה, אני נהנה לראות קמפיינים טובים, וכשנתניהו עד היום ניהל קמפיינים יוצאים מן הכלל, מחאתי לו כפיים. אני חושב שבשבוע שעבר הוא עשה כמה טעויות. אני חושב שהוא עדיין לא במקום הנכון. אני חושב שיש לו עוד שבועיים. הוא מעדכן מהרכב, הוא מעדכן מכנסים, הוא עושה שטח. 100%. אבל עדיין חסר לו השפיץ. אני חושב שהוא נוהג בתבונה רבה כשהוא מרדים את הערבים, והוא יגרום לזה שיהיו שם אחוזי הצבעה מאוד נמוכים, הוא פרק אותם בצורה שהיא מאוד מאוד מתוחכמת. לפי סקרים אחרונים, שניים נקודה משהו. אני לא יודע, וגם את לא יודעת, אף אחד לא יודע, גם הסוקרים לא יודעים, מה אלה שמשיבים הערבים, האם הם חוששים או לא חוששים שמישהו בודק אותם. ולכן אנחנו לא נדע עד שאנחנו לא נדע. אני לא הייתי בונה על העניין הזה. אני חושב שנתניהו, אבל רגע, אני אגיד, אם אני רואה סקרים בחברה הערבית, שהסוקרים הם מומחים בחברה הערבית, שאומרים, נתניהו 2.2 מנדטים ומרץ 0.6, אני ראיתי גם סקר שמרץ מקבלת 1.5, אז המספרים האלה הם מאוד מאוד פריחים, ואנחנו צריכים לחכות, והצבעה ביישובים הערבים היא מאוד מאוד אמוציונלית, ואנחנו יודעים שיורים במנכ״ל בקלנסואה או במקום אחר, אז אלה דברים שמאוד מאוד משפיעים. בשבוע שעבר לדעתי לנתניהו לא היה שבוע טוב. אני חושב שהעובדה שהוא מדי התעמת עם התקשורת וחשב שבצורה שהוא מתעמת הוא ילקד את האנשים סביבו, לא מספיק הצליחה לו. זה היה בוטה מדי, הפקה פקה וששה ששה. לא היה נכון, הוא בסופו של דבר הזיק לו. אתה יודע, מה שמדהים בעיניי מהרעיון הזה ברשת ב' אצל אריה גולן, שמה שזוכרים זה את הפקה פקה ששה ששה. אתה זוכר את הדבר הכי קיצוני? לא, כי הכי קיצוני היה שאריה גולן משווה את ראש הממשלה למוסליני ונדבר על פשיזם. זה הכי קיצוני להיות. לא הפקה פקה ששה ששה. על זה כולם התעלמו, זה לא היה במהדורות. מותר לשאול ראש ממשלה איך אנחנו מגיעים. רגע, אני אגיד ככה, מותר לשאול ראש ממשלה איך הגענו ל-6,000 מתים במדינה כמו שלנו? אתה אומר שהקורונה מאחורינו, אמרת בפוקס ניוז שהקורונה מאחורינו. אנחנו לא הגענו ל-6,000 מתים, אבל אני הולכת איתך. 5,800 זה בזה, זה? זה היום ונורא, את מסכימה איתי? זה היום ונורא. זה היום ונורא, ושאר לשאול על הקורונה. אז מותר לשאול את ראש הממשלה על העניין הזה? אבל הוא אמר לו, זה כמו פשיזם. הוא אמר לו על סגירת הארגונים, על הארגונים הוא דיבר. זה כמו פשיזם. תשמע, זה הכי קיצוני. לא, אפשר להגיד זה כמו פשיזם, זה לא אומר שזה זה פשיזם, והתפקיד שלי כאן הוא לא להגן על אריה גולן. אני חושב שכשראש ממשלה בא להתראיין, הוא צריך להיות ממלכתי. מותר לו לעקוץ את היריבים שלו, אבל הוא לא יכול לזלזל בשאלה למה יש לנו כל כך הרבה מתים ולמה זה המצב שלנו. כשהתקשורת מחאה כפיים בגדול לראש הממשלה על החיסונים, כולם מחאו לו כפיים. יוצא בכל מקום. חיפשו, בכל מקום. אמרו בהתחלה שפייזר לא יביאו, ואחרי זה חיפשו איזה הסכם הוא עשה מאחורי הקלעים, ואחרי זה חיפשו האם עושים עליהם ניסויים בבני אדם. אגב, יש כאן, מנכ״ל פייזר אומר גם את זה, שיש כאן עניינים שאנחנו מעבירים מידע וכו'. בוודאי שמעבירים מידע. בוודאי. בוודאי, אבל ניסו להראות את זה. אני לא חושב שזה לא 100%. אז קודם כל, זכותם של אנשים לחשוב אחרת. זה בסדר גמור שמעבירים מידע אנונימי, וטוב מאוד שיש לנו את כל החיסונים האלה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה. אחר כך, שי רוזנקרט מצטרף אלינו ונדבר על התוכניות הכלכליות של המפלגות השונות, ויהיה מעניין מאוד, ויש לך הרבה מה
מה להגיד בעניין הזה, נכון? יש תוכניות כלכליות למפלגות השונות? בוא נשמע, כאן הפתעת אותי, הפתעת אותי. בוא נשאל. אוקיי. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו חברים, שאלת בחירות, הפינה השבועי שלנו, שי רוזנגרטן הגיע מירושלים עד לפה כדי להעביר לכם את שאלת בחירות. מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך יערה? בסדר מעולה, הלכנו הפעם על כלכלה. נכון. ומה אני אגיד, הרבה לא ענו לנו, נכון, הרבה נכון. לא הגיבו לנו, ואמרתי לך שככל שאנחנו נתקרב למועד הבחירות וככל שנחטט בדברים שיותר בוערים, פחות יענו לנו. מי שהפתיע אותי זה מפלגת ימינה, שמפלגת ימינה יש לה תוכנית סינגפור, תוכנית מאוד מסודרת, שאלנו אותם שתי שאלות כמו שהפנינו לכלל המפלגות, והם בחרו להשיב. אז באמת אנחנו רצינו להפנות שתי שאלות יחסית פשוטות, מה דעתן של המפלגות בנוגע למכסות של היבוא וכל הנושא הזה של רגולציה על תוצרת חקלאית. ושאלה שנייה לגבי פנסיות תקציביות, נושא מאוד מאוד בוער, במיוחד אנחנו זוכרים תמיד את אותו תיאור של איש אמנה לאיש רזה. ובאמת, הרבה אנשים לא ענו, וכנראה שבאמת אנשים או נלחצים מהשאלה, המפלגות, או לגבי או מאוד חוששים מהוועדים שהם יצטרכו לריב איתם ולהיכנס לבעיות. יכול להיות, אנחנו באמת נראה את זה עכשיו. טוב, אז מי שכן עלה לנו, נגיד, ציונות הדתית, ענו לנו, יש עתיד, ענו לנו, העבודה ענו לנו. בדיוק. הליכוד באופן מסורתי לא מגיב לשאלות כאלה וחבל. ימינה לא הגיבו. סליחה? את אמרת משהו נגד הליכוד עכשיו? אני אומרת הרבה דברים נגד הליכוד, אתה לא רואה מספיק שידורים שלי, אבל כשצריך לבקר... אנחנו עוברים את העובדות כפי ש... אנחנו עוברים את העובדות. רגע היסטורי עם יערה זה. לא, לא, ממש לא. הליכוד חוטף מני המון ביקורת. הבעיה היא שבמדינת ישראל הליכוד עושה הכי הרבה ביחס לאחרים, ועדיין אנחנו מדברים על פוליטיקה. תמיד תהיה ביקורת על פוליטיקה. אם לא, אנחנו נהיה בבעיה. אני רוצה, אגב, שבאולפנים תהיה ביקורת על מנדלבליט, עשירית ממה שיש לי ביקורת על הליכוד. כשצריך, אני בעד ביקורת על כל אחד. ועל הפרקליטות ועל בגד. חוץ מעל מכבי תל אביב, אני מקבל ביקורת על כל אחד. יפה מאוד. טוב, אז בוא נתמקד בתשובות. מרץ גם לא ענו לנו שחשבתי שדווקא הם כן יגיבו, צריך להגיד שהמפלגות האלה כן ענו בשאלות אחרות. נכון, כן ענו בשאלות קודמות. אני שוב, לא יודעים אם זה בעקבות הלחץ או בעקבות באמת השאלה שיותר בעתיד מבחינתם. אלו התשובות שקיבלנו כרגע, ובאמת, כן, נתחיל לעבור. ציונות דתית, אנחנו נתחיל מה שנקרא מהקפיטליסטים לכאורה ביותר, עד לסוציאליסטים יותר. אגב, הציונות הדתית להערכתי הם לא כל כך קפיטליסטים, הם מחוברים, מה? אני מסכים איתך, יש עתיד הרבה יותר קפיטליסטים. הם מחוברים להרבה... אנחנו תכף נראה את ההתייחסות, נראה מה כל אחד אומר, אז באמת בהקשר הזה יש לנו תשובות יחסית ארוכות, אני אנסה לעבור עליהן בקצרה, מבחינת הציונות הדתית, קודם כל לגבי השאלה של הרגולציה בענף החקלאות, אז אומרים שהם תומכים בביטול, קודם כל תומכים בביטול של המכסות על החלב, על הביצים ועל גידולי הפטם, וגם הורדת חסמי יבוא כדי להוזיל את המחיה בישראל. מצד שני, הם אומרים משהו שאנחנו נראה גם בשאר המפלגות בתשובות שלהם, תמיכה ישירה לחקלאים. כל המפלגות שענו לנו אומרות שהן באמת מאוד מעוניינות לחזק את חקלאי ישראל ולחזק את הביטחון של החקלאים. אז אומרים שהם מעוניינים לתת להם תמיכה במסגרת של תמיכות ישירות. אם אנחנו מדברים על תמיכה עקיפה של רגולציה עודפת על יבוא, אז כרגע מבחינתם הפתרון הטוב ביותר הוא באמת הנושא הזה של תמיכה ישירה. הם לא מפרטים כאן יותר מדי, אבל זה יכול להיות גם עניינים שקשורים אולי למענקים כספיים והשקעה של המדינה. מבחינת התשובה שלהם בנוגע לנושא של פנסיות התקציביות, אז כאן הם אומרים שהם תומכים בקיצוץ דיפרנציאלי, זאת אומרת, כמובן, קיצוץ שהוא יהיה שונה בין מגזר למגזר, בין כן, ותק לבתק. לפגוע בחזקים מבחינה כלכלית. בין אלה שמרוויחים בדיוק את המשכורות הגבוהות יותר לנמוכות. שזה מה שמצופה מכלל הפוליטיקה, נכון. אין להרחתי, אבל אוקיי. נכון, מבחינתם אומרים ככלל יש לקבוע רף מסוים של פנסיה שיחושב לפי שנות עבודה, לפי הסתכרות, בדיוק מה שאמרנו קודם, ואמרו שמדינת ישראל בשורה התחתונה יכולה להגיע לבור תקציבי שלא נדע לצאת ממנו, ויפה שעה אחת קודם. עד כאן פחות או יותר תשובה שאומרת צריך לטפל גם בנושא הזה של המכסות החקלאיות וגם בנושא הזה של פנסיה התקציבית. כן, נמשיך אוקיי. הלאה יש ליש עתיד. אז קודם כל תשובה מבחינתם בנושא הזה של החקלאים. קודם כל הם כבר משנים את סדר התשובה. מבחינתם קודם כל מדגישים את זה שהם אומרים אנחנו רואים חשיבות גדולה מאוד בשמירה על חקלאות מקומית, משגשגת, רק כך תוכל ישראל לשמור על ביטחון תזונתי. עם זאת,
וכאן זה בעצם תשובה שאולי דומה קצת לציונות הדתית, אבל עם היפוך של הסדר של החשיבות, אנחנו חושבים שהמשק החקלאי הישראלי חייב להיות תחרותי, ועל המדינה לאפשר לו תנאים להיות כאלה, אם זה הורדת מחירי המים, הסרת חסמים בתחומי העובדים והקרקע, והפיכת ישראל למעצמת חקלאות חדשנית. הצעדים הללו יהפכו את ישראל, יהפכו את התוצרת הישראלית לכזו המסוגלת להתמודד עם תחרות בינלאומית. תחרות, יותר כן, יותר מרוכח, ובהקשר של השאלה השנייה ששאלנו, אז הם, בוא נגיד זה ככה, עונים בלי לענות, אומרים לנו שמדובר בנושא שצריך לדון במסגרת הסדר משקי כולל, להציע ממשבר הכלכלי. אוקיי, עוד נבחן, יש עתיד לגבי הפנסיות התקציביות. אוקיי, בואי נמשיך למפלגת העבודה. אז אנחנו ממשיכים עכשיו... זו סוגיה מאוד קשה לענות עליה, לפני בחירות. צריך לענות בהגינות ולהגיד שהקורונה באמת תופסת כאן איזשהו חלק מאוד משמעותי בתשובה לשאלה כלכלית, אבל... בוא נדבר על מפלגת העבודה, כי ארץ צדוק כבר מחכה לנו. אין בעיה, אז מבחינת מפלגת העבודה לא מפתיעים יותר מדי, מבחינתם פחות או יותר לא ולא, מבחינת השאלה על המכסות החקלאיות, אומרים שיש אתגרים רבים שמאיימים על עתיד ההתיישבות העובדת והמרחב החקלאי, חוסר הרווחיות של עבודה, פערי תיווך גבוהים, מיסי יבוא וכולי, לא נפרט כאן את הכל. אומרים שהאתגרים שטרם ניתן להם מענה מתאים למאה ה-21, ומפלגת עבודה מתחייבת לשקוד על פיתוח הארץ לכלל תושביה, לפעול לחזוק עצמאותה של ישראל, כאמור, לגבי הפנסיה התקציבית, לא מעוניינים לקדם בדיעבד שינויים רוחבים במנגנון תשלום הפנסיוני. זה באופן כללי התשובה. הם מבחינתם אומרים שמדובר כאן... בוא נראה את זה על המסך כדי שבכל זאת נראה את התגובה של מפלגת העבודה. אלה הדברים שלהם. הם אומרים לנו שמבחינת הפנסיות הם קודם כל מדגישים את החשיבות של האחים, של האחיות, של העובדים, של המפרנסים. אוקיי. ארז צדוק מצטרף אלינו, שלום. כן, ארז, תן לי תובנה שלך, ממש בשתי דקות שנותר לנו. שתי דקות שנותר לנו, תן לי את התובנה שלך על העניין הזה. כן. כן. תראי, אני רואה פה את הנושא מאוד ברור, ראיתי את התגובות, מועצות החלב והביצים והפטם, את יודעת, מועצה ברוסית זה סובייט, זה משק סובייטי. אנחנו המדינה כנראה היחידה בעולם עם מועצות הדמוקרטית, אולי היחידה בעולם, כי קומוניסטיות יש עוד קצת, שקובעת לאזרחים כמה ביצים הם יאכלו וכמה חלב הם ישתו ומה יהיה המחיר. מפלגת העבודה תומכת בזה, זה בסדר, היא שם. ההפתעה שלי זה יש עתיד. יש עתיד היא מפלגה שדוגלת בקומוניזם ובכך שאנחנו נשתה חלב בכמות שמישהו אחר יקבע לנו ונאכל ביצים בכמות שמישהו אחר יקבע לנו ונשלם את המחיר שהם יקבעו לנו ולא השוק החופשי. זה יש עתיד לפי התשובה שלהם וזה הזוי, את יודעת. כל המפלגות הדמוקרטיות, את יודעת, אפילו גם סוציאל דמוקרט אמור לתמוך בשוק חופשי במידה מסוימת. אף אחד היום חוץ מקומוניזם לא תומך בזה שימשיכו לקבוע לנו כמה נוכל ומה יהיה המחיר. אני עדיין נותנת את ארז, אני עדיין נותנת את הכבוד, רגע, אני עוצרת אותך שנייה, אני עדיין נותנת את הכבוד ליש עתיד, לעבודה ולציונות הדתית, שבכלל הגיבו ונתנו את האידיאולוגיה שלהם, כי יש מפלגות. הליכוד, שאני באמת, בסוגיות האלה אני רוצה לשמוע מה הם אומרים, בעיקר בפנסיות התקציביות, שבכל, לאורך כל ערך השנה, לא ראינו בתכנויות הכלכליות של הליכוד, של השר קץ, עניין עם הפנסיה התקציבית, זה אחד. והדבר השני זה ימינה, עם תוכנית סינגפור, שגם אצלם אני לא רואה את הסוגיה הזאת, הם לא עוסקים בה. נכון, נכון, נכון. קודם כל, באמת שפה, את יודעת שפה פחות לעבודה, כי העמדות של העדות, והיא נותנת אותן, וזה בסדר. יש עתיד פה לא מתכוונת לגעת בפנסיות התקציביות, צריך להגיד את זה. ומילה אחת לגבי מה שאמרת על הציונות הדתית. זה נכון, יש שם גם לא רק קפיטליסטים. אופיר סופר שיחזור מהליכוד לשם הוא לא קפיטליסט. איתמר בן גביר הוא באמצע איפשהו, אבל בצלאל סמוטריץ' מוביל את הרשימה הזאת, הוא קפיטליסט, הוא שוק חופשי לחלוטין. הוא מוביל את הרשימה, אם הרשימה תהיה ברוחו ובצלמו, אז היא תתגול בשוק חופשי. בטח התשובות האלה מראות את הכיוון של הרשימה, כל הכבוד להם. אגב, אני חייב להגיד שבצלאל סמוטריץ' הוא היחיד שנלחם בזמנו, כן, בדברים של כחלון. זה הכל. כן. תודה ארץ צדוק, פרשן הכלכלי של ערוץ 10. תודה רבה. תודה רבה. ליאור, תובנה שלך לסיום. על כל הסיפור הזה, בכלל הכלכלי, לאן, אתה יודע, מדברים כלכלה, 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 אבל בסוגיות האמיתיות... אני מאוד מאוכזב מאיך שהציבור הישראלי
מתייחס בבחירות האלה לעניינים הכלכליים. זה היה, אלה היו בחירות שהיו אמורות להיות על עניינים חברתיים כלכליים. אנחנו לא תופסים את המספרים הגדולים שרצים, הציבור לא מסוגל לתפוס את החוק הזה ששומע 150 מיליון, נתניהו אומר אני אשים 15 מיליארד, זה מאוד מאוד קשה לאנשים, והם הולכים להצבעות המסורתיות שלהם, פחות מתעמקים במצעים הכלכליים, וגם המפלגות משתפות עם זה פעולה. תבוא יותר, נתווכח קצת. תזמיני אותי. בכיף. שי רוזנגרטן, תודה רבה על הדברים האלה. שבוע הבא שאלה אחרת, אנחנו מתקרבים לבחירות. בוודאי. תודה לכם שהייתם איתנו, אחרינו עודד מנשה. אנחנו נהיה גם מחר בשעה 16:00, לא כאן, אולי במקום אחר, אבל נהיה, זה בטוח. תודה רבה.